שלום לכם צופים יקרים, אתם על עוד תוכנית של חלום אדיר, תוכנית הפתרון חלומות שלנו, כמובן, אנחנו פותחים אה, שבוע, שבוע משמח, אפשר אה, לומר, אחרי אה, חיסולו של אה, רב המרצחים נסראללה. אה, אז אומנם אנחנו לא תוכנית אה, פוליטית ואקטואלית, אלא תוכנית של חלומות, ותוכנית שכמובן היום תוקדש להכנה לקראת אה, ראש השנה, היום הראשון בשנה, אבל... אה, עדיין השמחה היא שמחה, ואנחנו אומרים, שלום, כבוד הרב. <עש> מה נשמע? השבוע האחרון של השנה, יום ראשון האחרון של השנה. <עש> יש <שבת> הרבה האחרונה... מה <עש> לתקן. שבת <עש> אחרונה שלנו, ושבת אחרונה של נסראללה בכלל. <עש> כן, ברוך השם <עש> הוא, <והוא>, ועוד <עש> כמה מהמשפחה שלו, חסדי <עש> השם. <עש> אז באמת, זה מראה שהקדוש ברוך הוא באמת מקיים בנו את הגמרא במסכת ראש השנה. הגמרא אומרת את המשפט כל שנה. שהיא רשה בתחילתה, מעשירה בסופה. זה, רואים את זה ממש פה. <coughs> כל שנה שהיא <coughs> רשה בתחילתה. הייתה שנה, בהתחלה היא הייתה מאוד קשה. ההתחלה הייתה קשה, עם האסון של שמחת תורה. הייתה קשה גם, לא היה לנו, לא היה לנו תקיעת שופר בשבת, אל תשכחו את זה. חתם סופר אומר ששנה שאין בה תקיעת שופר בשבת, היא לא עוברת חלק ואבזור. וזאת תשפ"ד שהיא המסומנת מאוד כשנת גאולה, מסומנת כשנת גאולה, כמו שאמר <coughs> הרב אור, אור המאיר, קוראים, eh, השם שלו אינני יודע, אבל הוא, הוא כתב בספר משפט מאוד חזק, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם, והוא כותב מפורש, אני ראיתי אותו, אני ראיתי את, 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 את הספר, הרב כותב, לכל בני ישראל היה אור במושבותם, עשה גם שם גימטריה, נדמה לי, בימו שבועותם גימטריה, תשפ"ד. בשנה זו, תשפ"ד, תשפ"ד, תהיה שנת משיח. אז אדם אומר, תשמע, אדיר עיר נשאו עוד, עוד ארבעה ימים. א', זה לא אומר, זה לא אומר בכלל. אה, שתיים, שתי, אולי החדש ברוך הוא רוצה לוותר על כל ה, על כל האיסורים המגיעים עד ביאת המשיח. כי שתי שיטות בזה. אבל, אחי מקרים, בואו נהיה עם, עם אווירה טובה, וזה שבוע אחרון. ואני אומר לכם עם יד על הלב, אני לא לא, לא מחייב, אבל ממליץ מאוד מאוד, תאכינו לעצמכם עת אחד טוב בהרבה דפים. ככל שיותיר לנו הזמן, אני אומר לכם, תכתבו היום המון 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 חומר על, על ראש שנה, על לפני ראש שנה, על יום ראש השנה, על ליל ראש שנה. על יום השני של ראש שנה. ואפילו, דוד, חזק מאוד, ואפילו מה, מה עושים בין מנחה, בין מנחה של היום השני לערבית של היום השני, כלומר זה יוצא השנה ערבית של ערב שבת, מה עושים גם שם? כל זה, אחים יקרים, יש לכם ממש לכינו דפים, אני אכתיב לכם המון חומר. <אז> אני כמוכם לא, לא חושב פעמיים, תהיו, תהיו מוכנים. יש, באמת יש לי המון דברים לומר לכם, נפתח מזה פתיח, ככה נחמד, וגם אה, להזמין אותם שישלחו את החלומות בינתיים, את המספר 1000 052, 955, 1592, זה המספר לפתרון החלומות. אה, אנחנו כבר ממש כבר ניגש לחלומות, שלשם כך התכנסנו בעצם, אבל יש דבר אחד מאוד יפה, דוד. אחד הדברים הגדולים של ראש שנה זה השופר. השופר. וקחו בחשבון, מה ש... ما... יכולה תקיעת שופר לעשות? הרי אנחנו שומעים מאה תקיעות. וכל זה למה? בגלל אותה אם של סיסרה שבכתה מאה יבבות. היא בכתה, הגיע מלאך, אמר לגברת, המתיני, אני רושם, אני רושם, את ה... לאט לאט אל תבכי מהר, אל תבכי מהר, אני רושם את המאה יבבות שלך. וכנגדן נבין, וכנגדן נבין שכל כל תקיעת שופר יכולה לעשות שינוי בחיים. כל בכי, כל דמעה, כל דמעה של אימא. קחו בחשבון שאותם אה, החטופים, כרגע שהם הם, אותם החטופים, סליחה, ש, שנמצאים ב, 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 בשבי עזה, כן? כ, כמה הם הם, הם, הם נאנקים. אבל... שום דמעה שלהם היא לא תלך ריקם, שום דמעה של אם. שופר, מנשון המילה, שפרו מעשיכם. שופר בגימטריה, תוקף. ונתנה תוקף, קדושת היום. זה, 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 זה יום, אחים יקרים, שזה לא 48 שעות. זה 24 שעות ארוכות. אם נקרא לזה 48 שעות, אנחנו נזלזל. יש לי הרבה זמן, דוד, יש לי המון זמן, רק עכשיו נכנס לחג. מה, מה כבר יכול להיות לי? אתה יודע שיש קבלה אצל חכמי אה, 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 משפחת אבוחצירא, זה גם דבר שאתם יכולים לרשום אותו, שהם אומרים, מי שמקבל עליו, זה לא לצופים של הידברות ולא, אין, אין לכם עניין בזה. מי שמקבל עליו. תענית דיבור. מרגע היכנס החג ועד ועד, ועד, ועד מוצאי, מוצאי ראש שנה, מובטח לו שימשוך על עצמו, הוא ימשוך על עצמו שפע של רחמים כל, כל ימי השנה. מי שיכול לקחת עליו 48 שעות של תענית דיבור. לא צריך בשבת. אבל 48 שעות האלה. לסיום, הגאון הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה, בבורט עם אשתו הרבנית שתיבדל חיים טובים, בבורט אמרו שם, אתם יודעים, תנאים, איפה תהיה חתונה, מתי תהיה חתונה, איזה, איזה אולם וכולי, מי זה הדי-ג'יי, כל, כל מיני דברים, איפה יגורו. אתם יודעים באחד התנאים מה כתוב שם? באחד התנאים של הוורט, היה, אמר הרב משה לוי לאשתו הרבנית, היא נשאי לו על דעת שכל הסרטים בתשובה, הרבנית, תהיה, הרב יהיה בתעני דיבור. למה? שנבין שאלו ימים שפחות דיבורים, פחות קשקושים, אחים יקרים, פחות, פחות אה, איבודי זמן. אם תרשמו לפניכם את הטיפים ש, ש, שאומר לכם היום, אני חושב שאנחנו נגיע לפחות לשלושים, ככל שיותיר לנו הזמן, שלושים דברים שחלקם נדירים מאוד, והראשון שבהם, שהכל הולך אחר השבוע הזה. מה הכוונה? היום הזה, יום ראשון הזה, מתקן את ימי ראשון הקודמים. אם, אם לא קיימתי, אם לא התפעלתי ערבית השנה הזו ביום ראשון, אם אני מתפלל, סליחה, גם מנחה בעצם, מנחה היום הזה, אני מתקן את כל המנחתות. כל המנחות, יותר נכון? כל המנחות של תשפ"ד, גם אם פספסתי. אותו דבר, ערבית, על אותו משקל אחים יקרים. לכן בעזרת השם בר, תפתחו את הפנקסים, את העטים, תכינו. אומר לכם הרבה דברים, תהיה תוכנית מיוחדת מאוד. אני מצויד עם הרבה הרבה כלי, כלי ספרים וכלי עזר, כמו שאתם רואים פה, אבל זו תוכנית של חלומות. וגם מה קורה לאדם שחולה בליל ראש שנה, או במוצאי ראש שנה, זאת ועוד. בשעתיים שלפנינו. בבקשה. יישר כוח, כבוד הרב. אז אתם כמובן שולחים את החלומות שלכם ל -5 -5 -5 המספר מופיע גם בתחתית המסך. אנחנו פה עד השעה שתיים, אתם מוזמנים לשלוח את החלומות שלכם. וכבוד הרב, אפשר להתחיל, נכון? בעזרת השם, נע... בשם השם נעשה ונצליח. שלום לכבוד הרב ולתוכנית חלום אדיר. חלמתי שיש לי בבית נחש צהוב והוא הקיש אותי, ואז הגיע לוכד נחשים להוציא אותה. אמרה שם משהו? אמרה... לא. נורא. לא, לא נורא. אז uh, אני מזכיר לכם, תכתיבו את השם, תרוויחו גם עוד איזו ידיעה קטנה על השם שלכם, איזה טיפ אחד שקשור ה... לפי שמכם. ושימו לב לכאן, אנחנו צריכים לזכור בעזרת השם שנחש בחלום הוא סימן מאוד טוב. מאוד מאוד טוב. כל נחש מביע על פרנסה טובה. חז"ל אמרו, נשכו, היקישו. השכר שלו כפול, הבנתם? תוכפל לו פרנסתו. מי שזכה לראות בחלום, שנחש הקיש אותו. עכשיו, על אותו משקל, שימו לב, דבר מאוד חשוב. עניין של צהוב, החולם או החולמת, ראו נחש צהוב. צהוב זה כמובן עניין של זהב. של שפע. אז בעזרת השם ינברח, ובפרט אם יקיש אותה, אותה אותו, אז שיזכו שבעזרת השם ינברח, אם יזכו להיכתב בספר הפרנסה הטובה השבוע הזה, גם להיכתב וגם להיחתם. אני אומר לכם, בגדול, זה, אנחנו ממש מושפעים מראש שנה. זה שכל כל חלום מוביל <אח> אותי לשם. ככה דרכם של בני תורה, שאנחנו מפחדים מיום הדין מאוד, מאוד מאוד מפחדים מיום הדין, אני אומר לכם את האמת, מאוד רועדים מיום הדין. ואז אני אומר לכם שבא, שכדאי מאוד, בעזרת השם, נתברך, אה, לקחת עליכם את הקבלה הזו של קריאת שמע לפני השינה. תאמרו עכשיו בפה, אני מקבל עליי, בלי נדר, לקרוא קריאת שמע לפני השינה מלאה. אני מקבל עליי את זה, קריאת שמע לפני השינה מלאה. ואתם תראו מזה, בעזרת השם, שהקבלה הזאת תוכפל לכם, בעזרת השם, גם לקבל שכר על כל הפעמים שלא קראתי השנה, כי תיקנתי את זה, תיקנתי את העבירה הזו. אם תקרא לי את העבירה הזאת, מחפרים לי על זה שלא קראתי. וגם אומר רבי נחמן מברסלב, תקבל מעכשיו לשנה הבאה. לכן גברת, חלומך טוב, תהיי שמחה, והשם יתן לכם ולנו פרנסה טובה ומרווחת. ואגב, דוד, שקיעה ביום רביעי, נגיד, אני חושב, שש, שש וחמישה בערך, נגיד בשש. קחו בחשבון שבשעה שש ודקה, גם העשיר הכי גדול, וגם העני הכי גדול. גם הבריא הכי גדול, גם החולה הכי גדול, גם היהודי עם הזוגיות הכי טובה, וגם היהודי שהוא מקרטע לפני גירושים, כולנו אה, אה, מאופסים. אתה יודע מה זה מאופסים? אתה יודע, יש אדם שבא לתחרות שחייה, שזה המקצוע שאני מאוד אוהב, אדם שבא לתחרות שחייה, אז כולם עומדים על מעל אפס, כולם עומדים, אתם עומדים פה. כולכם עכשיו שווים. גם מי, גם המקצוען הגדול עומד פה כדי, כדי, להגיע, ל, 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 כדי, כדי להגיע לסוף. הקדוש ברוך הוא מאפס את כולנו כלכלית. כמה שתבקשו פרנסה, כמה שתבקשו זיכרון, כמה שתבקשו אפילו שלום בית, הכל מתקיים. עוד לא נגעתי במה דוד? בשלושים טיפים שלפנינו. של בבקשה. תודה רבה. אנחנו עם חלום נוסף. חלמתי שאני נמצאת בבית של ההורים שלי שהיו גרים בו בעבר. וחתולה שחורה גדולה נכנסה ונשכה לי את הרגל, אסתר בת שושנה. או, oh, אסתר בת, בת שושנה, בעלת הכנסת רוחים מאוד מאוד גבוהה, אני חייב לפרגן לה לזה, וקחי בחשבון לגבי לגבי, לגבי, ה, לגבי החתולים, אז רבותינו לימדו אותנו לגבי החתולים דבר מאוד מעניין. שבזמן חז"ל היו קורא, קוראים לזה שומרה, אז קוראים לזה גם כאילו שירה, שירה, שירה נאה. אבל אה, אין לנו עכשיו אה, את השונר"א, וכולם קוראים היום בדורנו לחתול, קוראים בחתול, ולמה קוראים בחתול? משל המילה שהוא מחתל, הוא מחתל את ה... הוא מחתל את מה שהוא מוציא, כן? ורבותינו אומרים, אדם שרואה חתול בחלום, דוד יזכה למלבושים נעים. אני חוזר, אדם שרואה חתול בחלום, יזכה למלבושים נעים. ואני חושב שאותה אישה, כמובן, אסתר בת שושנה, שהיא כל כך אישה טובה, מאיפה הפתרון הזה? מרב היי גאון, יש לו ספר שהוא פתרוני חלומות שלו, אז משם זה לקוח. בבקשה, דוד. כן, ואנחנו עוברים לתקווה בת מרים, חלמתי על אימא שלי שישמחה, חלמתי על אימי, סליחה, שהיא שמחה, לבושה, ולבושה יפה, ושאלתי אותה מה לבשל לסודת מפסקת של ערב תשעה באב, האם לבשל אורז עם עדשים רגיל, או כדאי סבי ענתה לי אורז עם עדשים כרגיל. עם אישה, סקרונו כלל באמת יש לה אימא מדהימה. מירייה אישה טובה מאוד. שתיים... דבר שני, שראיתי את השמחה בחלום, אז ככה היא נראית גם כן למעלה. כי החיצוניות, החיצוניות של, של נפטר, היא מגלה מאוד מאוד מה קורה עימו למעלה. ולכן, ולכן, אז ראיתי אותה בערב תש, תשעה באב, אז כבכל זאת, לתת לנו תקווה, בעזרת השם, עוד מעט תשעה באב, ויהפך להיות בעזרת השם, שששן ושמחה. ומיד אחרי ביאת המשיח יש גם תחיית המתים, והיא צריכה להיות בעזרת השם נתברך אה, אה, שמחה, וקחו בחשבון שאם רואים אם נפטר אוכל ושותה בתוך בית, זה סימן יפה וטוב לאותו בית. אם רואים נפטר, אוכל ושותה בבית, סימן יפה לאותו בית. אז אין לך על מה לדאוג, גברת. נפטר שבא בצורה טובה, ככה גם כאילו נראה למעלה, היא ברוכה בעזרת השם, וגם פה נזכה אותך. כדאי מאוד לקבל עלייך, גברת, לקרוא קריאת שמע לפני השינה, ואם חלילה זה מטריד אותך החלום, ואת רוצה לעשות את החתוך לאם, אז תקפידי גם כן לשים צדקה לעילוי נשמתה של, של אותה אם. צדקה זה שלושים אגורות ומעלה. בבקשה. יישר כוח כבוד הרב, ואנחנו כמובן עם החלומות, אתם יכולים להמשיך לשלוח ל-0529-551592 וכבוד הרב, אני רוצה לדבר עם הרב על... אנחנו מדברים על זה כל שבוע, אבל גם השבוע נדבר על זה כי אנחנו ממש כבר מגיעים לרגע חיתום עדין תכף, יום ראשון, אחרון, כמו שאמרנו, וערוץ הידברות קיים שנה, מציע לכם את כתב השותפות שלכם ביחד עם הרב זמיר. Uh, שמוציאה לכם לעשות שותפות נדיר, נדירה בעצם עם הערוץ, uh, לקחת עליכם כתב שותפות, כתב שותפות זה בעצם אתם שותפים לכל uh, הפעילות של ערוץ הידברות, uh, אם זה במחלקת אימה, אם זה במחלקת uh, סלי מזון וחסד, כל דבר שהערוץ הזה עושה, אתם שותפים לו, ואם אתם רוצים שיהיה לכם שנה טובה ומבורכת, וכוח uh, להכריע את, uh, את, כף ה, את הכף שלכם לכף uh, זכות. אז uh, אתם מחייגים ל-07, 3, 2, 2, -1 2, 1, 2, 1, 2, ובאמת אתם יכולים, יום ראשון אחרון של השנה, כמו שהרב אמר, שאפשר לתקן כל דבר, אז אתם יכולים לתקן למשל את, את הנושא של צדקה, נושא של מעשרות, אם לא הקפדתם על זה כל השנה, עכשיו יש לכם הזדמנות. Uh, ובנוסף, לקראת השנה החדשה אתם תקבלו סכין חדשה, שעל פי הקבלה הזו סגולה לשנה של שפע ופרנסה טובה, סכין עליה חרוטים. שמות הקודש ומקורם מכתב יד עתיק וסודי שהתגלגל לידיו של הרב פוקס. ומכתב זה למד הרב פוקס את הלחש הנדיר והסודי, החרוט על הסכין הפרנסה. אז אתם מחייגים ל-073-2221212. והשנה יש לנו הזדמנות נוספת ונדירה בימים אלו נשלמות ההכנות. לקראת סיום בניית ישיבת אבני נזר בביתר עילית של מורנו הרב זמיר כהן, מדובר במפעל רוחני עצום שישפיע כמובן על הדור הבא ונותרו ממש מטרים בודדים להשלמת הפרויקט. אז מי שיחייג שיחי... ל-073-2221212 וייקח על עצמו מטר לבניית אר... בית ה... הישיבה של הרב אר... אז יזכה למעמד חתימה היסטורי עם הרב על שטר המקנה לכם, שטר שותפות. ונצח בישיבה, אז חייגו כעת ל 073 1212 אני רוצה לדבר עם הרב על באמת מעשה הצדקה והחסד ומעשרות בעצם שאפשר לקחת מכספי מעשרות כמובן את כתב שותפות. עם כל הפעילות של ערוץ ההדברות בעצם, אתם שותפים יושבים בבית, בסך הכל מרימים את הטלפון ואתם כאילו עובדים פה. נכון, אמת. אז בגדול נתחיל מהסוף להתחלה. הזכיר פה דוד את העניין של, של הסכין. העניין של, של הסכין, תרשמו לפניכם, זה אחד מהשלושים דברים שרציתי לומר. יש עניין גדול להכניס סכין חדשה לבית. ברור, ורבותינו אומרים, אומרים יש, יש עניין לקראת סכין חדשה בערב ראש שנה. כן? משום שסגולה גדולה תמונה בדבר זה לפרנסה. שומעים? משום שסגולה גדולה תמונה בדבר זה לפרנסה. והיו אפילו אנשים, דוד, שמע דבר סקופ שלא שמעתם את זה, למרות שהטיפ הזה הוא אשכנזי, האדמו"ר מיוחס לאדמו"ר מזית יצשוב עליו השלום, בעל הסגולה הזו של הסכין של ערב ראש שנה. ורבותינו, והיו אנשים שהיו לוקחים את הסכין הזו, לא תאמינו, למתי? לבית הכנסת, בראש שנה. כך מביא הרב יאשיהו יוסף פינטו, שמשמרו בחייהו. לוקחים את הסכין איתם לבית הכנסת. אה, כי הם מתפללים עם זה. ורבנו החוזר, מלובלין הקפיד שיהיה הסכין הזה אה, סכין חדה, כמו, ש כמו שערוץ התרבות נותן, כנגד השם הקדוש חטא כף, כדי שכביכול אדם יוכל לבצע פעולת חיתוך. חטא ת'כ, פותח את ידיך, סוף התיבות, חטא ת'כ, שזה בעצם הפעולה שחותכים בה, חותכים בה את, ה את הלחם. ולחם זה פרנסה, וחטא ת'כ זה פרנסה, והייתך שמח זה פרנסה, סוף התיבות. אבל עזבו את העת המתנה. אתם יכולים גם, גם לב, בלי הסכין של, של ערוץ ההדברות. אתם יכולים לרכוש אותה מאיזו חנות שתרצו. אבל, אבל, הסכין זה רק להשתיק את יצר הרע. תשמע, אתה יודע, אתה מקבל עכשיו סכין, שכביכול במשך התקופה הזו, דוד, היא תגרום למה? שכל ההוצאה שאדם השקיע עבור ערוץ הידברות, היא יקבלת לו תוך, תוך שבועיים-שלושה. למה? כי בעזרת השם יתברך אם אדם מתקן היום הזה, אחים יקרים, את איסור, זה לא עבירה. יחמיר היום, בעזרת השם, לקבל עליו, לק... לעשר את הכסף. תזכרו את הפתגם שמובן בתוך המשנה. תן לו, רבי אלעזר, איש ברטוטה, הוא גם היה עשיר. גם הוא היה עשיר מופלג. וכל הכסף שהיה לו, היה עושה בו צדקה. זה משהו הזוי. אפילו אסף כל כך הרבה כסף לחתונת הבת שלו, סיפור בגמרא. סיפור בגמרא, חברים. אסף כסף לחתונת ביתו, פתאום רעה קלה או חתן יתומים שאין להם כלום, ויש לו תאריך לחתונה, הבת שלו מתחתנת עוד, עוד שלושה ימים, פתאום הוא רואה איזה כלה, או חתן יתומים שאין להם כלום, לקחת כל מה שהוא הביא להם, כל מה שהוא לבת שלו, ונתן לחתן השני, לכלה השנייה היתומה. תביא איזה כוח. איזה משפט הוא אמר? לא תאמינו. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. אחים יקרים, אל תרגישו לרגע. שאנחנו נותנים משלנו, לא נותנים משלנו, תוציא את זה מהראש. כמו שאמרתי בראשית דבריי, ערב ראש השנה, שקיעת החמה מגיעה, גם אני, גם דוד, גם אלעד המפיק, גם uh, העשירים הגדולים, כולנו מאופסים, כולנו על, על אפס שקלים. באותו ראש שנה, חדוש ברוך הוא משנה את הכל, הופך את הגלגל. איך, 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 איך הפיוט של, של ונתני תוקף, קדושת היום, המשפט, המשפט המפורסם, מי יעשיר ומי יעני, מי, מי באש ומי במים, מי בערב וכולי. אבל עזבו את האנרגיה השלילית, בואו ניקח את האנרגיה החיובית שיש פה, והיא שיש לך פה הזדמנות ענקית, ענקית. תראו, עוד שבועיים, שלושה, כבר לא, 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 כבר זה לא יהיה פרקטי. דוד יבוא שבוע הבא, כבר נהיה בתוך הסרט ימי תשובה, וכבר החתימה היא תהיה, שאנשים מתבלבלים, חושבים שכיפור זה חתימה. כיפור זה הסרט ימי תשובה למפוקפקים, למי שלא בטוח, נכתב טוב. ואתם יודעים, דבר סקופ, שבראש השנה, לפי היהדות, אנחנו ביום השני. ביום השני אנחנו נכתבים ונחתמים, ביום השני, כלומר ביום שישי, ב' בתשרי, בין השעה 6:44 ל-9:44 בבוקר, שלוש שעות ראשונות, באותו זמן דוד הקדוש ברוך הוא גם קובע מה סכום הכסף שאדם מקבל לכל השנה, זה משהו מפחיד מאוד, תדע לך, אם השבוע הזה עד שקיעת החמה, עד שקיעת החמה, יכול להיכנס אליך הביתה עוד עשרה שקלים. כמו שקרה לי שנה שעברה, בדקות האחרונות, ארבעות לפני שיצאתי להתפלל, הגיע איזה מישהו. שני אנשים הגיעו כביכול, למה הם באו? היום התקשר אליי, זה שבשנה שעברה, התקשר אליי, הוא אמר לי, אני לא יכול להגיע אליך בערב החג, ככה הוא אמר לי בטלפון, יהודי יש לו מסעדה, אני אוכל להגיע לפני החרגה. אז אמרתי לו, ביום שלישי, אמר לי, לא, אני תפוס, הוא יגיע מחר. אבל אין ספק שביום רביעי, עשר דקות, רבע שעה, אם יהיה חסר שלושה שקלים אפילו, ממה שהשם קבע לנו בערב בראש שנה תשפ"ד, יגיע מישהו עד הבית ויסגור את השלושה שקלים הללו. למה אני מסביר פה לקהל? כשאתם מחייגים כרגע 0, 7, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 2. אתם קונים לעצמכם עולם הבא, עולם הזה, עשירות, ואת כל ברכת הכהנים, ש... עם כל הפירושים שמורנו הרב זמיר כהן, שליטה, מברך אותנו, קור בחשבון עם כל הביאורים הכתובים שם, יחולו על, עלינו. מה זה אברך? במה אברך ראשי? בעושר. וישמריך ממה? מן המזיקין, יהיה לך הרבה כסף. כמה וישמריך בגימטריה? עושר, בדיוק. ואתה זוכה, דווקא היום, הזה, <סת> זה, אתה יודע, זה מרגש, זה השטר השותפות הזה, יכול לשנות לאדם מהפך של הכתיבה והחתימה ביום שישי הקרוב. אני מכיר יהודי מבת ים, מקסים מאוד, ייקח את זה בשבועיים, הייתי צרוף בבית. הוא לקח לשלוש שנים את השטר השותפות. פיקח. אם פתאום יבוא המשיח בתוך הזמן הזה, הוא מסודר. שלוש שנים קדימה, תשפ"ה, תשפ"ו, תשפ"ז, למרות שעוד לא הנפיקו את הדבר הזה, אבל הוא מסודר, הוא יודע ששלוש שנים קדימה לטובת הידברות. הוא מסודר, כל הזיכוי הרבים, ובאמת, כאחד שהיה איתך בכל השנה כמעט, מחשוון, אנחנו פה ביחד, נכון? זוכר? מחשוון, ברוך השם, שנה, אם נלך לפי השנה המעוברת, שבוע הבא זה שנה שלמה. ברוך השם, אתם יודעים כמה שידורים היה של, של חלום אדיר? אם היו איזה ארבע הפסקות, כמעט חמישים שידורים היו. כמה זיכוי הרבים היה? כמה ראיתם את המפונים שהערוץ לדברות הלך עליהם עד, עד לבתי מלון? ואתם אתם ראיתם לעשות הדקת, הדקת נרות, נרות, נרות ח, חנוכה. אותו יום ערב ליל הסדר הקדוש עם, עם מורנו הרב זמיר. הכל בחינם, אני לא אשכח את זה. אני לא אשכח את זה, נסענו לירושלים ו, וראינו את, את בית המלון. כל זה בחינם. תנו לי היום משהו ממשלתי שיגידו לאיזה לא מפונה. אדוני, מה אתה צריך לסוכות? יש הרבה הוצאות לסוכות. הלבשה, הנעלה, אוכל. אחים יקרים, ערוץ הידברות עשה את זה. אז תביאו שיש פה, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, ושלושתם, שלושתם נמצאים בערוץ הידברות. אל תעמדו, וב, ב, ב, אל תעמדו מול, מול יצריו ותתחילו להתווכח איתו. תנו לו מכה. ש... תאמרו לו, שמעתי אותך, אני רוצה לטלפן, אני רוצה להשתתף. אני רוצה להשתתף, היום זה לא מחר, קחו בחשבון, ומחר זה, זה, זה לא היום. אתם יודעים, את... אדם זוכה, יש קונה עולמו בשעה אחת, יש קונה עולמו בחיוג אחד, אתה מחייג עכשיו, אתה קונה לך יום שישי בבוקר, אתה מסודר, אין מצב בעולם. אני לא אומר בתור uh, אדם עם, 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 עם רוח הקודש ונבואה, באמת, תשתחררו משטויות כאלה. כאחד ריאלי, כאחד בן תורה, כאחד שרוב היום לומד. ברור? בפן הזה אני, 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 אני בא אליכם. תכניסו לראש היטב. אין מציאות בעולם, בעולם, למרות שעשיתי עבירות, למרות שפה לא הנחתי את למרות שיש, ושלום, כן? למרות שפה ביטלתי תורה, זה יותר מתאים להגיד ככה, למרות שפה בזבזתי זמן וכולי, שאם אדם היום הזה חותם שטר שותפות, שהוא לא ייכתב ויחתם ביום שישי הקרוב לשנה טובה ומבורכת, לשאלה של פרנסה ובריאות וכל ההטבות. למה, דוד? למה? אתם יודעים למה? מפני ש ש שהיום הזה אתה מקבל את השותפות של שנה הבאה, כמו שאמר רבי נחמן מברסנב. היום הזה אתה מקבל את כל מה שקשור לשנה הבאה. כלומר, הקדוש ברוך הוא יודע כמה, מה, מה תהיה הפעילות של הידברות בשנה הבאה? החוגי בית, ההרצאות, העלונים, הספרים, כל הנתונים הללו, כל הנתונים הללו, ומחלקת אימא, ומחלקת שלום בית, ומחלקת עז, עזרה, ועמדות התפילין, אתם ראיתם בשבוע שעבר את, את, את המספרים. זה הזוי, הזוי. אתם יודעים כמה אין תפילין השנה? בזכותכם. אתם יודעים שחיילים קיבלו 450, אם אני זוכר טוב, 450 זוגות תפילין חולקו לחיילים? בסדר, נגיד, לא כולם הניחו, לא משנה. הקדוש ברוך הוא מחשיב מחשבה טובה מצרפה למעשה. מבחינת השם יתברך, אני דאגתי ש-450 יניחו תפילין. הוא לא הניח, זה עניין שלו. לי נרשם ש-450 הנחות תפילין ביום. ואתם לא נותנים את זה מכספיכם האישי. תשתחררו מזה. מעשר וחומש, יש אחד שאין לו כסף? תיתן מ מ מ מ מ מ מ מ מעשר. קשה לך, קשה לך, קשה לך, לא דיברנו אליך, וכמו שאמרתי שבוע שעבר, לא לתת בעצבים. לא לתת בעצבים. נכון שלפעמים אנשים מרננים על ערוץ לדברות. מה, עוד פעם התרמות? אתה צריך לבוא בגישה אחרת. עוד פעם יש לי זכויות. אל תבוא לעוד פעם התרמות, כי מי לוקח את זה לעצמו פה בעצם? תפעילו את הראש. מי לוקח את זה לעצמו? שבוע שבוע הגעתי לפה במסירות נפש, ודוד, הוא יודע כמה זה מסירות נפש היה להגיע, והגעתי לכבוד השם יתברך, לטובתכם בנו, נגד הבחנים והחרדות, דוד, כמה אנשים מתוסכלים מפחד. אז אחים יקרים, לא להרגיש כפייה, להרגיש זכות, 0, 7, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, אל תחכו לשעה 2, אל תחכו לשעה 2. תטלפנו, היום יש גם המון המון, כמעט 30 טיפים לרשום, בעזרת השם יתברך, על ראש השנה, נגוון את הכל עם החלומות, עם הטיפים, עם ברכת המוזמון, עם כל הדברים הללו, ובעזרת השם יתברך, קבלו את הדברים מלב נקי ולב אוהב. בבקשה, דוד. כן, אז שמעתם את הדברים היוצאים מן הלב של כבוד הרב, אז אתם מחייגים כמובן ל 07 וכמו שהרב אמר... אם אתם מתקשרים כי זה היה נשמע אולי שהכריחו אתכם, או כי בלית ברירה, אז עדיף באמת לא להתקשר. תתקשרו מתוך שמחה, מתוך זה שנותנים לכם הזדמנות גם לעשות שותפות עם ערוץ הידברות, עם כל הפעילות שלהם, וגם כמובן אולי לתקן את המעשרות, כל הימי ראשון שלא נתתם, ואולי יש לכם הזדמנות לתקן את זה. כמובן, אתם גם יכולים לקנות מטר בישיבה של הרב, ישיבת אבני נזר של הגאון הרב זמיר כהן, ובכך לעשות... שטר שותפות נצחית בעצם עם הישיבה, אתם יכולים להיות שותפים של הישיבה, כל הלימוד שיהיה שם בישיבה יהיה לזכותכם. וכבוד הרב, אני רוצה לראות מה ערוץ ההידברות עשו ב... בשנה האחרונה, איזה סיכום ככה, כמו שהרב אמר, תפילין ושיעורי בית וחוגי בית, אז אנחנו רוצים לראות איזה סרטון קצר שמראה את כל הפעילות. של שלערוץ ההידברות במספרים, וכמובן שכל מה שתראו, אתם פשוט שותפים בזה על ידי חיוג ל 073 222 1212 זהו, סוף השנה מגיע. אז בדיוק לפני שנה, כשכולנו חיפשנו זכויות לשנה החדשה, הצענו לכם להיות שותפים בעסקה נדירה ורווחית במיוחד. כמי שמבין בתחום העסקי, אני רוצה להשיג בפניכם את דוח הפעילות והזכויות השנתי של השנה החולפת, תשפ"ד. למה באמת זכו המשקיעים שחתמו שותפות בפעילות הקירוב והפצת היהדות הגדולה בעולם של ארגון הידברות? מוכנים? אז ככה. בזכות השותפים עם הידברות, 1,285 תינוקות נולדו השנה בזכותכם. 930 מקרי התבוללות טופלו, ונשים יהודיות חזרו על חיק משפחותיהן. 17,659 אנשים זכו למעני מצוות מחלקת טהרת המשפחה. מעל 25,000 משפחות נזקקות. וחיילים בודדים זכו לסיוע של מחלקת החסד של הידברות. ויותר מ-14 מיליון ו-300 אלף עלוני שבת חולקו בארץ ובעולם. קרוב ל-250 אלף שאלות בנושאי יהדות נענו על ידי רבני הידברות. במסגרת הפעילות לחיילים חולקו 420 זוגות תפילין, 50 אלף ציציות ו-50 אלף ספרי תהילים. ערוץ הידברות המשיך גם השנה להפיץ למעלה מ-1,500 תוכניות חדשות, 450 שידורים חיים. הגיש 620 תוכניות ערכיות לילדים. ועומד השנה על שיא של 94,456,000 שעות צפייה בערוץ. גם עתר הידברות שבר שיאים השנה. עם למעלה מ-55 מיליון כניסות בארץ ובעולם. השיג למעלה מ-48 מיליון דקות צפייה ברחבי העולם במגוון של 16,752 הרצאות מטובי המרצים. ברשת הדיגיטל של הידברות נשלחו עשרות אלפי תכנים בכל הנושאים ליותר מחצי מיליון מנויים. כן, מספרים בלתי נתפסים! ואת היקף הפעילות האדירה הזו זכו ארגון הידברות לקיים גם השנה. אז עכשיו, קחו טיפ קטן ממני לכאלה שמחפשים זכויות לשנה החדשה. רגע לפני שהשנה מסתיימת, פשוט קחו חלק במפעל הענק הזה. אני... חתמתי גם השנה, תו שותפות עם הרב זמיר כהן. 073 222 1212 ובעזרת השם, תזכו לזכויות אדירות ולשנה טובה ומתוקה. כן, אז אם בעצם נסכם את כל מה שנאמר כאן בסרטון למספר אחד, יוצא לכם פה באמת מיליוני זכויות שאתם יכולים להיות שותפים בו. כבוד הרב, מה עוד יש לומר? נתונים... בלתי נגמרים, מיליון... מה יש לומר? שמי שחכם, מטלפן. אני לא חושב שיש עוד משהו להוסיף. ראינו את הכל, ראיתם איך זה רץ, את המספרים, אל תהססו הרבה, לא מחייבים, מזכים. בבקשה. אז אנחנו ניתן לכם ככה שתיים, שלוש דקות להרים את הטלפון ולחייק, כמו שהרב אמר, לעשות את זה בשמחה, ברצון, פשוט להרגיש שאתם לוקחים חלק ויכולים להכריע את הכף בזכות זה. אז עכשיו אנחנו נשים איזה שיר קצר, אתנחתא קצר, בזמן הזה אתם מתקשרים ל 073 222 1212 ומיד אחרי זה אנחנו שווים לחלומות שלנו, כן הרב? כן, מחילה, יש לכם פה הזדמנות, עכשיו עולה לי מבורא העולם הברקה מאוד יפה, אם מישהו נפטר השנה, כן, מישהו מה מהמשפחה. והשנה, לא עלינו... מהשנה, לצערנו הרב, המונים, אז או, או, או להבדיל בין החיים, אדם רוצה פרנסה. אדם רוצה עשירות. הרי הגמרא אמרה במסכת גיטין דף ו', עמוד ראשון למטה. גיטין דף ו', עמוד ראשון למטה. אם רואה אדם, אם רואה אדם שפרנסתו מצומצמת, יעשה ממנה צדקה. הייתם מאמינים? תראו את זה, כי לפעמים אדם אומר, תשמע, אדיר, אין לו כסף. חז"ל אומרים, ראית שיש לך קושי כלכלי. זו ההזדמנות שלך. זו ההזדמנות שלך. להיות עשיר, ואתה תראה שכל הברז, כל הברז ייפתח. אם אין, אין לבת שלך פרי ואתן, את מטלפנת, לפני שאת מטלפנת, הריני מזכה את כל השותפות הזו עם הידברות, כדי שבתי, כך וכך, כדי שהבת שלך תזכה לבנים זכרים שאין, קיימה. יש לכם ילדים שטרם ניסו, להקדיש את זה עליהם. יש לכם קושי כלכלי בבית, הזוגיות לא טובה. להקדיש את כל הזיכוי הרבים הזה לטובתם. תעשו את זה באהבה. כי מי שעושה באהבה, מקבל שכר נוסף על זה שטלפנת בשמחה. אני חוזר. פיתחת שקי ותאזרני שמחה. שקי זה עוד ראשי תיבות, קוצו של יוד. ביוד כוו רמוזים כל המעשים. המעשה, המחשבה, החשבה, החשק, הרצון, והיוד קוצו של יוד, מהי? ותעזרני, שמחה. פיתחת שקי, שקי רשת לבות, קוצו של יוד, ותעזרני, שמחה. תהפכו את האותיות שמחה, מה קיבלתם? חמישה. איך נהיה חמישה? יוד, כ, ו, כ, זה ארבע, והשמחה זה נהיה חמש. תקדישו את זה לעילול נשמת, למי שאתם צריכים, ויהיה לכם בעזרת שם זיכוי ענק, בבקשה. כן, אנחנו, אז נצא להפסקה קצרה. כמובן שכל מי שחייג וייקח על עצמו את הכתב שותפות מקבל גם את הסכין עם הכתב קודש עליו, עם שמות הקודש עליו, כמו שהרב אמר מקודם, על הסגולות שיש בסכין לכבוד ראש השנה. אתם מחייגים עכשיו ל-073-2221212. הפסקה מוזיקלית קצרה, תכף שווה.

לטיול לטרקטורונים בצפון, טיול לשטח נכנסנו yeah. לטרקטורון, בעלי נהג, אני יושבת לידו, הבנות יושבות מאחורה. והתחלנו את הנסיעה כרגיל, <coughs> ואני לא יודעת מה קרה. כנראה הייתה איזושהי אבן או משהו בדרך, ובעלי פשוט איבד שליטה על הטרקטורון. הטרקטורון התהפך חמישה גלגולים. אנחנו התחלנו לקבל שם מכות, הבנות צרחו מאחורה, זה היה פשוט אה, מטורף. איכשהו, אני לא יודעת, התעוררתי, הבנות ממש יצאו ללא פגע, אפילו בלי שריטה. אני לא האמנתי, אני לא האמנתי שנצא מזה בחיים. אני שמעתי על תאונות של טרקטורונים, אנשים הרבה פעמים לא יוצאים מזה. פשוט נס. שלושה חודשים לפני כן... בא לי הציעו לו עבודה בצפון. חיפשנו לעבור לקיבוץ, קיבוץ, ש... קיבוץ שיתופי. וחיפשתי בכל מיני מקומות, ופייסבוק כמובן זה הדרך הכי טובה לחפש ולמצוא קשרים והכל. ורשמתי ככה את המילה שותפות, ופתאום קופץ לי כתב שותפות. אמרתי, בטח מדובר על הקיבוץ. אני נכנסת, ואז אני רואה הידברות ואני רואה את הסרטונים של הרב זמיר. אני מאוד מתרשמת ואני מאוד מעריכה את הרב זמיר ועולם, אמנם באמת מדובר בעולם רוחני, אבל הוא מסביר בצורה כל כך רציונלית כל כך התחברתי לתכנים ולכל העשייה כל הרעיון של עזרה לנזקקים, עזרה לאימהות חד הוריות מפיצים את כל הנושא הזה של היהדות התחברתי לעשייה ותרמתי מה גם שזה היה בדיוק לפני ראש השנה וצדקה תציל ממוות וידעתי שמה שהוא אומר זה נכון כמה חודשים לאחר מכן בטיול טרקטורונים, מתהפכים, הסיכויים כמעט אפסיים שאנחנו נצא מזה, והנה, זה, זה כנראה הקשר, שאתה גם עוזר לאחרים, אבל זה בעצם עוזר לעצמך. גם השנה החלטתי שאני תורמת שוב. צריך לעשות מה שהוא אומר, צריך להיכנס לזה וצריך לתרום, וצריך להיות חלק מהשותפות. כתב שותפות שעושים עם הידברות זה על זכויות של השנה הבאה, שהאדם שותף בכל העשייה הגדולה שיש בארגון.

כן, בהחלט, אז כמו ששמעתם, גם את הגברת ההיא, הסיפור עם האטרקטרון, אתם מחייגים 073-2221212 וקונים לעצמכם זכויות לקראת ראש השנה. ואנחנו חוזרים, כבוד הרב, לחלומות שלנו. בבקשה. יישר כוח לאלה שטלפנו, שבאמת רכשו. היה שזה יהודי אחד, אמרתי, השם שלו שמואל. באתי אליו הביתה, אמרתי לכם שהוא קנה כבר שלוש שנים קדימה, זה כ... כזה חכם, לאמרה, יבוא המשיח, כבר הבן אדם מסודר, הבנתם? אל תעמדו מנגד 073-2221212, 222, 12 12 12, חזרנו לחלומות, עוד מעט גם נמלא לכם את הדפים שהכנתם, בבקשה. כן, אז אנחנו עם חלום, הנה, יש לנו פה כבר משהו שהוא ממש ממשי הרב. חלמתי חלום בשבת, שראיתי את אור המשיח מהקרקע עד הרקיע, ניסיתי להגיע אליו, ולא הצלחתי. לא הבנתי בדיוק מה הוא כתב פה. אבל... לה, להגיע אליו אפשר לראות אותו. כשה, כשהמשיח יגיע, אחד הסימנים היפים יהיה... מאורי, כיווה, אורך, אדוני, ילך, זה זרח. אז ברור שהמשיח עומד לעבור, זה דבר ברור. אמרנו גם את הפסוק הולכות בני ישראל, היה אור במושבותם. כמה בגימדריה במושבותם? תשפ"ד. האור הזה, קדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים. מתי עתיד לפתח אותו? עכשיו, זו התקופה שלו, בעזרת השם נברח. הבנתם? דרך אגב, בהקשר למה שדיברנו על סכין עכשיו, פגשתי עכשיו את הרמב פוקס. עכשיו פה באפסקונת, בחדר העוגיות. אז אמרתי לו, כבוד הרב, איך מכוונים על השם הקדוש? אז אני רוצה לגלות לכם את זה. אני אומר לכם, אין דרכו, אנחנו אנשים טובים. אני רוצה לגלות לכם כוונה של פרנסה. אתם יכולים להשתמש בזה, תברכו אותי כל החיים. אדם אחר אולי אומר לכם את זה. אבל אני רוצה שיהיה לכם כסף ושפע, גם לכם וגם לנו. אחד הסודות הגדול, הגדולים של הפרנסה זה, זה פ, פסוק פותח את עדיך ומוסבר לכל חי רצון. ברור? עד עכשיו אמרו לכם, לכוון, פ' אלפיות, ראשי תיבות, פותח את עדיך. לכוון, סופי תיבות, ח' ט"ו, נכון? זוכרים את זה. ס' אלף ל', מכוון, ג, גם כן, זה בעט בש. אבל מה היופי שעכשיו שמעתי פה מהרב פוקס, ואני רוצה להגיד לכם את זה? כשאתם מכוונים פותח את עדיך, תכוונו עם הניקוד הבא, הפ"א, בדגש בפ"א, וחולם, והא' בסגול, והיוד בקמץ. אני חוזר שוב, הפ"א, בדגש וחולם, הא' בסגול, והיוד בקמץ. זה מכוונים בפותח את ידיך. הבנתם את הסוד שקיבלתם? אמרתי את זה למרות שאנשים אחרים היו מסתירים את זה ממכם. אני לא רוצה להסתיר, אני רוצה לת... לגלות את זה כדי שגם לכם, יהיה... גם לכם וגם לנו תהיה פרנסה טובה. השם יתן לכם ולנו עשירות מופלרה. לכם ולכל בני בתיכם, לנו ולרעייתי ולאמי ולכל בני בתינו עד סוף כל הדורות. אמן, כי אין יהיה בבקשה, אדוני. אמן ואמן, ואנחנו רצים מהר לחלום נוסף. חלמתי שיש לי מתחת למיטה בחדר השינה מקווה, ואני ממש רואה בין לוחות העץ מרווחים, ובין המרווחים אני רואה מי תהום. החלום מאוד מאוד משמח, רק הוא רוצה לרמוז פה שיש עניין קצת לחזק, לחזק את עצמם בנושא של... בנושא של טהורת משפחה, כמה שיותר לסדר את, ה, את הזוגיות, מי תאום, מים זה שפע, איך זוכים לשפע על ידי המקווה, והמקווה רומזת ל, רומז לטהורת המשפחה, הא הכל תלוי שם, תעשו את הדבר הזה, בעזרת השם פתח לכם ולנו המזל הטוב, אמן. אמן ואמן, שלום כבוד הרב, אימא שלי עליה השלום נפטרה בא' בסיוון תשפ"ד, חלמתי שהיא שוכבת בבית החולים. ואני אומר את השמי ישראל, כשהגעתי לאחד, היא עדיין לא נפטרה, ואז שרתי לה את שיר המעלות והיא התעוררה, וראיתי שהיא חיה, ואז היא אמרה, אני כבר לא חולה, ואז שרנו בקול, השם הושיע, אנא השם הצליחנה, ואז התעוררתי מהחלום, אמי הייתה אישה צדיקה מאוד. כשנפטר בן אדם, אם זה אישה, בר מינם, בר מינם יש עניין לסיים איתה את חייה שמשמרנו מזה. עם פיוט אשת חי, ברור? כשגר... כשאיש נפטר, שמש מרנו, אז כשאפשר נש... יוצאת נשמתו, אז uh, אומרים לו, שרים לו, או בר יוחאי, ככה נהוג, אני חושב, או לחיילי תשוקתי. ברור, לחיילי ת... תשוקתי, זה ברור. אני חושב שאחר כך התוניסאים גם מוסיפים את בר יוחאי. עכשיו, האישה הצדיקה הזו ש... שחלמה את... את החלום הזה, אז כמובן, כמו שהסברתם, ראיתם אותה נפטרת בצורה כל כך חיובית. אז אני אומר לכם, בעזרת השם יתברך, אישה צדיקה, ממנפים את החלום. סגרתם את זה עם המשפט, אנא אדוני הישיע, אנא אדוני הצליח, אנא. זה, זה, זה פסוק שמלווה אותנו, את עם ישראל, תמיד, כי ממנו, בש... ממנו שואבים, מה, מהקדוש ברוך הוא שואבים את ההצלחה, מהקדוש ברוך הוא שואבים את, ה... את, ה... את, ה... את הישועה. לא רואים פה את זה משהו חריג, גברת, תרגישו בנוח, חלום חלום מצוין. בבקשה. יישר כוח, כבוד הרב, ואני הרב אמר מקודם שהרב התייחס לחלומות של ראש השנה. נעשה את זה כעת. אז uh, כותבים פה, לא, אז אני קורא פה זה, ואחרי זה uh, נתייחס לזה. ערב טוב לרב, זה אומנם חלום לפני המון המון שנים, אבל uh, נקריא אותו. <coughs> לפני 30 שנה חלמתי בערב ראש השנה, שהייתי בבית הכנסת. ושם היו אבא שלי, זיכרונו לברכה, ובעלי. בסוף התפילה אבא שלי דיבר עם בעלי ושאל אותו אם הוא רוצה שישכין בינינו שלום בית, ואם לא, אז שיתלווה אליו. בעלי לא הסכים לשלום בית, ואז אבא שלי שילב את ידו בידו של בעלי ולקח אותו. אחרי חצי שנה בעלי נפטר, החלום היה בראש השנה. מ-30 שנה. אז קודם כל, חלום אמור עד 22 שנה, כמו שמובא בגמרא, על יוסף הצדיק. 22 שנה זמן לחלום, יש זמן לחלום, לחלום אה, ל ל ל ל ל להתגשם. עכשיו, אני מזכיר פה נקודה מאוד יפה לצופים. חלומות ערב ראש שנה, ערב יום הכיפורים, מוצאי יום... במוצאי ראש השנה, וערבי שבתות ברגיל, וגם ביום שבת, כיוון שאלו חלומות אמיתיים. למה הינם אמיתיים? כיוון שאין לנו פה שום שייכות למי? אין לנו שייכות בכלל לכל מה שקשור לש"ד. כי יו ערב ראש השנה, הנשמה היא גבוהה מדי. אז גם החלומות הנדבקים לאדם, יש בהם מסרים. ערב ראש השנה, הווה אומר, יום רביעי הקרוב, רמ... כתוב בשולחן ערוך, אור החיים, סימן תקצ"ז, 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 בדיוק, כן. אה, רשומה שם הלכה נועזת, שרציתי לומר אותה שבוע שעבר, והנה הגיע זמנה כעת. כתוב בשולחן ערוך, יהודי שבלילה שב... הראשון של ראש השנה, בלילה הראשון של ראש השנה ראה חלום שכי, שההלכה היא בעצם שהוא צריך להתענות בו, כמו אה, תקיעת שופר בראש, בראש, בראש שנה, אני לא מדבר, לא, תקיעת שופר זה לא מתאים פה, כיוון שזה הגיוני שזה יהיה. אה, דוגמה אדם רן נעילה ביום הכיפורים, ספר תורה נשרף, אה, אה, שיניים נופלו, תקרה נופלת, דברים כאלה שמפחידים, שמביעים בעצם שמשהו הולך לקרות. אתם יודעים מה, מה הפתרון של הדברים הללו? רבותינו אומרים, אם אדם ראה חלום, אם אדם ראה חלום כזה, אם אדם ראה חלום כזה ב ב ב בערב, בערב ראש שנה הראשון, וההלכה אומרת שהוא צריך לצום למחרת, עליו לצום כל החיים יומיים של ראש שנה. אתם מבינים? ברוב שהחלום הזה חמור. זה מופיע בשולחן ארוך. אבל לא לקחת את הדבר הזה עכשיו רשמית, וחס ושלום, אדם קרא לו מקרה כזה ערב ראש שנה, רא, חלום לא טוב יעצום יומיים. לא. אני אומר בצורה מפורשת, לא. תלכו לרב האישי שלכם, שיפתור את הבעיה הזו. הבנתם? זה כתוב בשולחן העורך, זה ברור, אבל יש הרבה, ש... ישנם ש... שינויים, כגון למשל, אדם חולה. מה, אדם יגידו לו עכשיו לעצום כל החיים יומיים של ראש שנה? ומרן, השולחן ערוך הוא לא עצר פה. הוא אמר, ואם החלום עוד היה ביום השני, ואם החלום עוד היה בי, ביום השני, אז יצומו ביום השני של ראש השנה כל, כל החיים. לכן, לא לקבל, את זה, רק, רק, לא, לא לקבל את זה הלכה למעשה, למרות שזה שולחן ערוך. זה מעבירים לרב האישי שלכם, של המשפחה, לרב פוסק של המשפחה. הבנתם? עכשיו, למה הבאתי את הדוגמה הזו? ללמד אתכם שחלומות של ליל ראש השנה ושני הלילות, חלומות אמיתיים, לכן צריכים צריך קריאת שמע? ואסור לכעוס בראש השנה. אסור לכעוס בראש השנה. בבקשה, בואו נעביר על מידותינו. זו אחת הסגולות הגדולות שתרשמו אותן בכותרת, אחרי מה שכתבתם על הסכין. אחרי הסכין תרשמו על מספר שתיים. הסגולה הגדולה לצאת זכאים בדין. מופיעה בגמרא במסכת ראש שנה, דף י"ח. כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו, זה לא גימיק, זה אמיתי. זה, זה דבר חזק מאוד. באת הביתה, בבית הוא לא מסודר? לא נורא. לא נורא, בבקשה, אל תתעצבן, בבקשה. יש לך הרבה אירוחים בבית, נכון? ברוך השם, אתה זכית לירח כל כך הרבה אנשים בבית, ופתאום צפו, ועד שזזים, ועד שהקידוש, ואני רעב, ואני צמתי בערב ראש שנה. אז תהיה חכם, מי ביקש ממך לצום יום שלם? מי ביקש ממך? אם אתה יודע שהצום הזה יגרום לך לריב, למה אתה צריך להחמיר פה ולעשות רע שם? אני, אני שואל, לא שאני נגד צומות, הפוך, יש עניין עצום בערב ראש שנה. מי שיכול, אשר באשר שי חלקו, מי שלא יכול, חצי יום. אבל אתה, אתה צם מחמיר בצום, ואתה בא הביתה אחרי בית הכנסת, ועל ההתחלה עצ, עצבים? את, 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 אתה מבין למה אתה גורם? אתה מתחיל את הסימן השנה ברע. לא כועסים בראש השנה, כלל וכלל לא כועסים. לחייך, לשבח את אשתך. לקנות מתנה שמז הקן, גם כן, לפני ראש שנה, ולהגיש לה אותה בערב ראש השנה לפני כולם. הכפיים הראשונות האלה שיהיה לך, יהיה לנו בבית בערב ראש שנה בשינוי כמובן, לא ככה, שלא יהיה מלאכת שיר בחג. אתם יודעים איזה התחלה ססגונית זאת? בבקשה, לא כועסים. ולכן אני אומר, גם החלום של מוצאי, מוצאי ראש שנה, שהשנה חל בערב שבת, כמו שדוד אמר לכם בשבוע שעבר, אם, אם אתם זוכרים, אז יש פה דבר מאוד חזק. למה? כי החלום של מוצאי, מוצאי ראש שנה, מי בעל החלום? הנפטרים. הרי הנפטרים יודעים מה נגזר על האדם, יודעים בדיוק מה נגזר על האדם. שבעזרת השם יהיה לכולנו כתיבה וחתימה טובות ביום שישי הקרוב. לא, לא כתיבה ביום שישי וחתימה, אנחנו לא רוצים את זה. ריבון העולמים, תסגור צג, אלינו את הכל צ'יק צ'אק לשנה טובה. יש לנו שטר שותפות ביד. אתם לא צריכים להסס לרגע. זכיתם. בבקשה, דוד. הם מובילים אותי ישר לשטר השותפות. גם החלומות האלה, הם, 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 הם קשורים לזה. בבקשה, דוד. כן, אז אם הרב כבר uh, דיבר על הכתב שותפות, אז אנחנו uh, מדברים על זה כבר uh, במשך uh, מספר uh, שבועות. למי שעדיין uh, לא הספיק, זה הזמן, אנחנו באמת ברגעים האחרונים uh, של, ה, של השנה, אז שווה באמת uh, לחטוף את הכתב שותפות הזה. אתם בעצם שותפים לכל מעשי... החסד והפעילות וכל מה שערוץ הידברות עושה. אתם מחייגים ל-07, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, כל מצווה, כל חסד, כל הצלת נפש שערוץ הידברות עשו ויעשו בשנה הקרובה, הכל נזקף לזכותכם. שטר השותפות הזה הוא גם בעל תוקף הלכתי, מלא בכל הזכויות של הידברות. זה לא סתם שטר, אלא יש בזה תוקף הלכתי, כמו ששמענו מקודם את הרב זמיר אומר. וכמובן שתוכלו לקבל לכבוד השנה החדשה את הסכין החדשה שעל פי הקבלה הזו סגולה לשנה של שפע ופרנסה טובה. סכין עליה חרוטים, שמות הקודש ומקורם מכתב יד עתיק וסודי שהתגלגל לידיו של הרב פוקס ומכתב זה למד הרב פוקס את הלחש הנדיר והסודי החרוט על סכין הפרנסה. אז אתם מחייגים ל-0732-2221212. והשנה גם יש לנו הזדמנות נוספת ונדירה, שימו לב. בימים אלה נשלמות ההכנות לקראת סיום בניית ישיבת אבני נזר, הישיבה של מורי נוער רב זמיר כהן בביתר עלית. מדובר במפעל רוחני עצום שישפיע כמובן על הדור הבא, ונותרו שם מטרים בודדים להשלמת הפרויקט. אתם לוקחים על עצמכם מטר, ובכך אתם שותפים לכל לימוד, לכל מצווה שיהיה בישיבה הזו למשך דורות. אתם פשוט, יש לכם חלק בישיבה, אתם לוקחים מטר, שבמטר הזה יכול לשבת בחור עם החברותא שלו. <אח> uh, ללמוד, שלושה סדרים, שלוש תפילות ביום, כל זה יכול uh, להזדקף לזכותכם uh, לנצח נצחים, <אח> ובמעמד uh, החתימה ההיסטוריים, הרב, הרב uh, יחתום איתכם בעצם על כתב שותפות uh, שהוא נצח uh, בישיבה. אתם מחייגים 073-2221212. באמת, אנחנו... נשאר לנו עוד שלושה, ארבעה ימים עד uh, ראש השנה, אז כל... Uh, זכות כזו כמובן יכולה להכיר את הכף, ואם אתם לוקחים את כתב שותפות, אז כמובן זה מיליוני זכויות שערוץ התדברות עשה בשנה האחרונה ויעשה בשנה הבאה עלינו לטובה. כבוד הרב, מה עוד יש להוסיף למי שייקח על עצמו את הכתב שותפות הזה? יש להוסיף שהם יגבירו את השכל על הרגש. הבנתם? תגבירו את השכל על הרגש, כי בכל עכשיו אתם צריכים להוציא סכום, וזה בסך הכל, בסך הכל לטובתכם, וזה גם, אתם לא תרגישו את זה. אני אומר לכם, זה בא לכם בתשלומים, זה לא עכשיו, בבנת עד עכשיו אתם צריכים לשערר סכום, שזה ייתן הרגשה לא טובה. ותזכרו, אתם תיתנו, הקדוש ברוך הוא מחזיר ממש מהר, בפרט למי? למי שרוצה את זה בחיוך ובאהבה, לא בכפייה. אני אומר לכם עם יד על הלב, לא בכפייה. תזכרו את מה שדיברתי לפני כן. בעזרת השם נדבר, ואתם תראו פרנסה ללא הפוגה. בעזרת השם, רק סך הכל מחייגים בחיוך ובאהבה. 073 222 3, 2, 2, -2, -1 -2, -1 -2, -1 -2. אנחנו לקראת פרשת האזינו, או-טו-טו השבוע הזה. זה שבת שובה. ומתוך השלושים דברים שרציתי לומר, זה עוד לא, Arrow, נגעתי רק שניים, אבל יש אחד שלא מהגדר של השלושים. ואני אזכיר להם ששבת זה שבת שובה ישראל, עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעווניך, פרשת האזינו, דוד, יש אנשים בדיכאון. זה קורה בשנה האחרונה שחלפה לה. ודבר שני, לפעמים, אתם יודעים, גם יש חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא. מי שרוצה לשחרר את עצמו מדמיונות, יש בורא לעולם או אין בורא לעולם? עצם זה שאתה זוכר להיות עם שטר השותפות וזכית לשמוע את זה, זה מראה שהקדוש ברוך הוא נמצא, כי הוא רוצה לזכות אותך לפני יום הדין הגדול והנורא. את העצמי עיניי עם גברת דקה אחת, ותראי, עם כל השכונה שלך נמצאים. צריך להגיד שכמה מטרים פלוני נפטר, וזה בתאונת דרכים, וזה חד השלום בתביעה בים, וזה במסיבה, ואלה ב ב ב ב בשמחת, בשמחת תורה, וזה זה בקיצור, זה לא בקיצור. ואת חיה וקיימת. איך, איך מודים לשמד ברח? מטלפינים. עכשיו אני חוזר לפה. מי שעצב, מי שבדיכאון וכדומה, או שמסופק, אם יש בורא לעולם וכדומה, מה צריכים לעשות בשביל זה? לקרוא כל יום פרשת האזינו השמיים, תרשמו לכם. קריאת פרשת האזינו השמיים והדברה מסירה מהאדם דכאונות, דמיונות, עצבות ומרה שחורה, וגם... גורמת לאדם שיסור ממנו מחשבות אם יש בורא לעולם או אין בורא לעולם. וקראתי ביום שישי או ביום חמישי בשם הרב יורם אברג'ן שקריאת פרשת האזינו נותנת הצלחה לאדם. בכל מעשי ידיו. הדב. אלה הדברים מהספר נריה שקראתי שבוע שעבר. בבקשה. בעצם אפשר לקרוא פרשת האזינו כל השנה, לא דווקא השערון. בדיוק, אז קראתי אותה השבוע, כי אפרופו, עכשיו, כיוון שהשבת זה שבת שוב, אבל היא פרשת האזינו, 52 פסוקים בסך הכל, וזו פרשה שהקדוש ברוך הוא. צפן בתוכה את כל מה שיקרה עד שבא המשיח, כך אומר הגאון מווילנה. עליית כהה, עליית עלייה ראשונה כנגד האלף הראשון, עלייה שנייה כנגד האלף השני וכולי. ותזכרו שגם בפרשה הזו אי אפשר לשחק. מה הכוונה? יבוא הגבאי, יגיד, שמע, אני רוצה לעשות מוסיפים וכולי. הוא לא יכול. למה זה מסודר? כתוב בשולחן ערוך, וגם בתוספות במסכת, במסכת ראש שלם בדף ל"א, הזיב. לך. מה זה עזיב לך? זהו שש, שש, שש חלוקות שמחלקים את פרשת האזינו, ה' hey, האזינו השמיים, זין, זכור יומות עולם, יוד, ירכיבהו על במותי הארץ, כ' כי לא על במותי מוצורם וכולי, זה עזיב לך. מסכת ראש ראשונה דף ל"א, לכן תבינו כמה הפרשה זאת היא עוצמתית. שבת ראשונה, אתם יודעים מה את זה? שבת הראשונה אחרי עירוב בתבשילין, שנעשה ביום רביעי, ונהיים מוכנים בעזרת השב"ך, נכניס לשבת יותר מוקדם, וגם הדלקת נרות של ערב שבת, לא להתבלבל, לא להתבלבל, חייבים להקדים, כי זה שבת, שלא י... יבעיר אדם אש בשבת, חס ושלום. בבקשה, דוד. כן, יישר כוח כבוד הרב, ואנחנו דיברנו פה הרבה על כתב שותפות ומי שייקח על עצמו כתב שותפות יקבל את הסכין שחרות עליו שמות הקודש אבל מה זה בעצם השמות הקודש, או מה זה בעצם הסכין הזה? הנה כבוד הרב פוקס חכמינו זיכרונם לברכה מביאים מתוך כתבי היד והספרים המודפסים של ספרי הסגולות לעשות סגולה מאוד מיוחדת ערב ראש השנה סגולה מדהימה שכל כולה לפרנסה ושפע גדול הסגולה היא לקחת סכין חדשה, ועל הסכין עצמה לכתוב שמות קדושים. אדמו"רים מכל רחבי העולם היו שומרים את הסכין הזאת קרוב לליבם, כי הסכין הזאת יש לה סגולה אדירה, במיוחד ערב ראש השנה. מתוך כתבי הרב כדורי, שברוך השם זכיתי לנבור בכתביו ולקבל ממנו כל כך הרבה, אנחנו רואים כתב יד מאוד מיוחד, מאוד נדיר. השם הראשון פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון מתוך תהילים ושם אנחנו מבינים שהראשי תיבות פ"א-י"וד בניקוד שלהם הנכון הוא כוח אדיר לשפע של פרנסה גדולה. סופי התיבות של פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון זה אותיות ח'-ת'-כ' סופית. מלשון המילה חתך. את אותו סכין שאנחנו מדברים עליו איתו חותכים בראש השנה החותך חיים לכל חי. הסכין צריכה להיות מאוד חדה. כי הגמרא מספרת לנו שפירורים גורמים לעניות. סכין כזאתי, הידברות מגישה לכם. בעבור הצדקה שאתם מעניקים לעם ישראל, דרך הידברות, אתם מקבלים את הסגולה הזאת בידיים מתוך כתב ידו של הרב כדורי שקיבלתי אני, ואני כותב אותם על כל אחת ואחת מהסכינים. ממני, באהבה אליכם, כדי שתושפעו שפע גדול, שפע של פרנסה טובה, שפע של שלום בית שיהיה לכם בבית בעזרת השם. במיוחד על סכין זו, אנו רואים את הכיתוב של הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שבו הוא מברך את כל אלה שתומכים בארגון הידברות, שיהיה להם ברכה של פרנסה טובה, לאריכות ימים ושנים. אז לכל שכן, כוח המצווה הגדול שלכם, עם ברכתו של הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. והרב יצחק קדומי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ישפיע עליכם שפע בכל העולמות, אמן, כנראה את זה. כמו ששמעתם את הרב פוקס, אז מי שמחייג 073 222 1212 לוקח על עצמו את שטר השותפות בעצם להיות שותף עם ערוץ הידברות לכל המפעל הגדול הזה, לכל הארגון הקדוש הזה שעושה ימים כלילות, גם בארץ, גם בחו"ל. בכל תחום ותחום כדי להפיץ עוד ועוד יהדות, ואתם יכולים להיות שותפים בזה. אנחנו על התוכנית חלום אדיר, הרב, ואנחנו חייבים להספיק עוד מהר עוד כמה חלומות. אני רק רוצה, לה... עלה לי רעיון מאוד יפה, אני באמת מצטער שאני כל פעם פורץ על השותפות, ש... זה מילים שמיימיות הכול. שימו לב למה שאני אומר לכם. אם אתם למשל ביום שלישי תתקשרו, בסדר? יום שלישי החלטתם, אתה יודע מה, אדיר, שכנעת אותי, אני מתקשר יום שלישי ל-073, 222, 1, 2, 1, 2, ואני רוצה להיכנס לשתי רשות הברות. אבל אתה לא תקבל את הסכין לפני ראש שנה, תבין את זה. חבל. הבנת, דוד? מי שלא, לא יטלפן היום... איך <אח> <אח> הוא יקבל את הסכין לפני ראש שנה? אין זמן, אין, זה לא... אה, יש פה לוגיסטיקה, יש פה משלוחנים, יש פה אה, צ... ת... ת... תלפניות, יש פה מוקדים. זה לא יגיע לכם לפני ראש שנה, אם אתה מטלפן ב... ביום, ביום שלישי, רביעי. ל... למי יש זמן להשקיע ב... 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 בימים הקדושים האלה על לחפש, אה, לחפש את האנשים שישלחו לך סכין? תהיה חכם, ת... עכשיו לטלפן. עכשיו התקשרת היום. כבר המשטוח יצא לך בזריזות. עיקר רקע שהסכין תהיה אצלכם, סכין זה נקבה, שהסכין תהיה אצלכם לפני ראש השנה. אז בבקשה, אל תפספסו את הדבר הזה. 073 222 1212 ראיתם את הרב פוקס, הסביר לכם בצורה מאוד יפה, מאוד ברורה, כמה הסכין הזאת היא קדושה. בבקשה. כן, נשאר כוח, כבוד הרב. אנחנו נותר לנו עוד פחות מ-40 דקות אפילו, ואנחנו חייבים להספיק עוד כמה חלמות ועוד מלא טיפים לראש השנה. אז בואו נרוץ מהר. לימור בת הדסה, חלמתי על אבא שלי שנפטר לפני חמש שנים. בחלום התארחנו אני ומשפחתי בבית הוריי, והיה סיטואציה עם אבא שלי שעשה לנו פנים זועפות בארוחה, והוא הכעיס אותי מאוד ולא הסכמנו לדבר איתו בכלל, ויצאתי מהבית. לימור היקרה, אם ראיתי את זה דווקא עכשיו לפני ראש שנה, אז תזכרי שביום שישי הקרוב הקדוש ברוך הוא שופט גם את הנפטרים היהודים. ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים, זה נאמר גם, זה נאמר גם על יום, גם על עכשיו. אבא נפטר לפי חמש שנים, בשביל אבא יש לו משפט ביום שישי הקרוב. גם אור אבי נפטר, יש לו משפט ביום שישי הקרוב. סבתותיי נפטרו, סביי נפטרו, יש להם משפט ביום שישי הקרוב. ואם ראית את אבא עם פנים זועפות, אנא, חשבי לרגע, לימור, את אישה דומיננטית, אישה עם לב טוב, אישה עם נתינה, אישה פיקחית, אישה שיכולה לעשות המון דברים. בואי תעשי משהו לכבודה, אבא. איזה משהו לכבוד האבא. אולי איזה במהירות, איזה שיעור תורה. אולי במהירות שכל המשפחה יקבלו עליהם קריאת שמע לפני השנה. אולי במהירות שיקבלו עליהם, עליהם את הסגולה השלישית שאני אומר לפי הסדר, השלישית של ראש שנה, שהיא לגמור שני ספרי תהילים בימי ראש השנה. שני ספרי תהילים בימי ראש השנה כמניין כפר. ביום הראשון ספר תהילים שלם, 150 מזמורים. תחילתם בבוקר, סופם לפחות עוד השקיעה, להשתדל, להשתדל, מי שיכול, יאכל, מי שלא יכול, להשקיע אחרי, השקיעה, אבל מלכתחילה. יום שישי אותו דבר, עוד ספר. וזה יהיה לכבוד אבא. אתם רוצים על, על אותו משקל עוד משהו חזק מאוד, ש, שגילה הרב בידרמן שליטה? משהו הזוי. מגלה הרב אלימלך אברהם בידרמן, סוד כמוס, יהודי שבלילה, שימו לב, בלילה, ראש השנה, לילה ראש השנה. הווה אומר, יום רביעי בלילה, ובחמישי בלילה, לאחר הסעודה. מי שיכול אחרי חצות, מברוק, מי שלא יכול אחרי חצות, לפני חצות. חצות הלילה, קורא ברציפות ספר טילים שלם. מה יבקש בפה שלו? יתקיים. אני חוזר, זה מה שהרב בידרמן אמר. רק המסופקן אם הרב אמר בקשה אחת או יותר. אני משתדל לדייק בדבריי, אבל זה, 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 זו, זו קבלה של הרב בידרמן, כל שנה הוא חוזר על זה. ותמיד הרב מספר סיפורים שהרבה אנשים שמעו לקולו ונושעו. אז כמה אצלנו ספרי טילים בראש שנה? ארבעה. ביום הראשון, ביום רביעי בלילה ספר. ביום חמישי ביום ספר, שיהיה כפר. יום חמישי בלילה ספר, לפי הרבי דרמן, ביום שישי לפי הספרדים, קוראים ספר טילים שלהם. מה את קוראת לפי הספרדים? לפי רבני ספרד הם בעלי הסגולה הזאת של כפר. 150 בוקר, 150 בוקר זה 300, ובלילה, רביעי בלילה, חמישי בלילה, זה לפי הרב בידרמן, לאחר סעודת החג. ברור? אני חוזר, הוא מסכם כדי שנקל עליי מתוך השלושים דברים, שנגיע כבר ל-26 כבר, ברוך השם, אנחנו לאט עדיף יורדים, יש לי עוד הרבה, אבל אני מסכם לכם את זה, ביום רביעי בלילה, ספר טילים שלם, לאחר הסעודה, יום חמישי בלילה, לאחר הסעודה, ספר טילים שלם. מי שרוצה להחמיר לאחר חצות, וזה לא יפגע לו בשחרית, עוד יותר מומלץ. זו סגולתו של הרב בידרמן. מה רווחים פה? אחרי שגמרת את הספר ברציפות? תבקש בקשה אחת, וכמדומני הרבה בקשות, ואם אני לא טועה, רק בקשה אחת. ברור? זה גמרנו של הלילות. ביום, הווה אומר, חמישי ביום, שישי ביום. חמישי ביום ושישי ביום, יש להשתדל גם לגמור ספר תהילים שלם ב, ב, ביום חמישי וביום שישי, זה ביחד 300. אז כמה מזמורי תהילים עשיתי לי בסיכום? שש מאות מזמורי תהילים. בזה סיימנו את הנושא של, של קריאת התהילים של, של ראש השנה. עכשיו, כדאי מאוד ומומלץ לקרוא כל יום עשרת הדיברות. זו הסגולה החמישית. עשרת הדיברות כל יום. למה עשרת הדיברות דווקא? כי יש בהן 620 מילים כמניין, 620 אותיות. גימטריה, כרת. מי שמקפיד לקרוא אותן, הקדוש ברוך הוא מציל אותו מכרת. דבר נוסף, ומיד ניגש את החלומות, כי ש... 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 יש עוד כמה דברים מאוד חשובים. דבר ש... שישי, קחו בחשבון, בספרים שיש לכם בבית, יש עניין גדול, יש עניין גדול לקרוא את, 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 את התיקון של בריאת העולם. היום זה יום השני של בריאת העולם? קוראים את זה בתוך המחזורים. יש למשל ספר שלי, אדיר ונאור, זה מסודר שם, מביע סליחות, זה מסודר שם. כל יום סיכון בריאת העולם. דבר נוסף, אה, העניין הזה של, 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 של ערב ראש שנה, שימו לב, ערב ראש שנה, לאחר שחרית, אומרים, קוראים את, הפס... את 11 הפסוקים הראשונים של פרשת כי תבוא. זה קל, פותחים כל סידור סטנדרטי, כל סידור סטנדרטי, ומגיעים לפרשת כי תבוא. אחד עשר הפסוקים הראשונים של פרשת כי תבוא, מה כוחם? האדם שקורא את אחד עשר הפסוקים של כי תבוא הראשונים, יוצאת בת קול מהשמיים ומחרזת ואומרת, מחיתי לאדיר בן מרת אימי רזה להשם ישבריה ויחי יאמן, את כל חובותיו. תבינו מה זה, קריאה של אחד עשר פסוקים בלבד. מי בעל הסגולה הזו? המקובל רבי דוד שרירו. איפה זה מופיע בספרים? הרב בן ציון מוצפי, בספר, בספר שופר בציון, מביא את זה בעמוד א'. אנחנו נמצאים כבר בשבע סגולות, בבקשה, דוד. כן, מקווה שנספיק את כולן עד סוף התוכנית, בעזרת השם, אבל מדי פעם אנחנו גם עם החלומות שלנו. את כל הטיפים והסגולות האלה, כמובן, תוכלו אחרי זה לצפות בקבוצה. של חלום אדיר, 052-955-1592, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצה ושם תוכלו למצוא את כל הסגולות לראש השנה וכמובן עוד דברים נפלאים. אנחנו רצים לחלום נוסף, יעל בת מסודה. חלמתי בשבת לפנות בוקר, שירגנתי לבת שלי בת מצווה, הכנתי כל כך הרבה דברים, עבדתי ממש קשה, הגיע זמן האירוע. והגיעו המון המון נשים בצורה לא נורמלית, הייתי בהלם, זה היה בפארק ולא באולם, ואז הבנתי שאין לי מה להגיש לכל כך הרבה נשים באירוע, ולא ארגנתי את הבת שלי. היה איזה שולחן עם קצת עוגיות ותמרים, והם התמלו בנמלים. ואז לפני שהתעוררתי, הרגשתי שהתעסקתי בטפל, ולא בעיקר, וזה מה שכאב לי. ובכן... יש, יש מספר פלוסים פה בחלום גברת יעל בת, בת, בת מסעודה, שיכולה להיות מאוד שמחתית ורגועה, ואלו, ואלו הדברים. דבר ראשון, שברוך השם, את עסוקה במצוות. שתיים, ראיתי את זה בשבת קודש, שהחלומות של שבת, אמרנו, שהינם אמיתיים מאוד, כולל חלומות של יום שבת בצהריים. דבר שלישי, ראית ברוך השם עוגיות, תמרים, אלו מוצרים שכאשר הם מביעים על שפע, על, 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 על פרנסה טובה, על עשירות בעזרת השם, ו, וגולת הכותרת, שאת יכולה להיות הכי הרבה שמחה בסיפור. הכי הרבה שמחה זה הדבר הבא, והוא שבעזרת השם יתברך, אה, התעסקת ב, ב, בעיקר ולא בת, ב, בתפל ולא בעיקר, את צריכה בעזרת השם ברך למנף את זה. שבאמת דווקא ב, בש, ב, בשבוע הזה, לחזק את המשפחה, שיהפ, לקבל איזו קבלה חדשה. אם זה למשל אה, שתי תפילות ב, ביום לנשים, להקפיד שכל בני המשפחה יקפידו על ברכות השחר. אני משוחח עם נשים בטלפון. ומטבע הדברים שואלים, מה עם שחרית, מה עם ברכות השחר, מה עם קרית שמע לפני השינה. ואני אומר לכם, לצערי, אני שומע הרבה פעמים את המילה, אני לא מקפיד. ויש בזה איסור, חברים. איך את קוראת תהילים, איך את אומרת מזמור לתודה, איך את אומרת מזמור לתודה, אם לא אמרת ברכות התורה. הבנתם, גברת יעל? חלומך הוא טוב, בעזרת השם תנצלי. את המינוף הגדול הזה של העיקר ולא התפל, ותזכי את המשפחה כשקריאו קריאת שמע לפני השינה. יהיה לך זכויות גדולות, בעזרת השם. בבקשה. כן, תודה, כבוד הרב. ואנחנו עם חלום נוסף. בתל בת דליה, חלמתי על רב צדיק מאוד, שעשה לי טיפול שיניים. מה זה אומר? רבותינו אומרים, גברת, רב, רבותינו אומרים, אדם שיש לו כאבי שיניים, סימן שדלים אותו בשמיים. ברור? עכשיו, רב גדול, היא לא, לא הזכירה את שמו? לא. גם היא לא הזכירה את שמה, לבד. לא, היא כתבה בתל בדליה. אה, יפה, אה, לא שמתי לב. אז אה, הר, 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 הרעיון הוא, הרעיון הוא שהתזכי בעזרת השם יתברך לל"ב נתיבות חוכמה. לכה בעזרת השם ברך דברי תורה, ולתעסק בתורה, כי יש לאדם 32 שיניים באותו רב גדול שבא, שבא עלייך בחלום, בא להעניק, להציל מברכותיו עלייך, בעזרת השם ברך להרבה שפע וברכה, החלום הוא יפה, בעצם זה שהרי טיפול שיניים, כנראה שאת בסדרת טיפולים וכדומה, אז אנחנו ממש ממש מבינים שהכל בסדר גמור. דוד היקר, בבקשה. יישר כוח, כבוד הרב, אנחנו באמת, הזמן שלנו הולך ומתקצר, ואנחנו רוצים להספיק עוד ועוד דברים לקראת ראש השנה, אז שהרב ייתן לנו עוד כמה דברים. כן, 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 ועכשיו אנחנו... אחרי זה עם עוד כמה חלומות. כן, אז אחים יקרים וחשובים, באמת, אני מצטיילתי בניירת, למרות שאני לא רגיל ואוהב לדבר ככה, אבל אין ברירה, אני מפחד לשכוח אותם. אז למדנו היום, אחים יקרים, שביום ערב ראש שנה אסור לאבד רגע. כמה שיותר תוכלו ללמוד תורה ביום רביעי, תרשמו, הם יקרים, אני לא, לא ממספר את עצמי, כמה שאפשר לעסוק בתורה ביום רביעי, תבוא עליכם בהירכה. עכשיו שימו לב לפה, אחת הסגולות הגדולות לפרנסה ולעשירות היא אה, לקחת ערבה, ערבה, שימו לב, תרשמו, בערב ראש שנה, אחרי שחרית, אתם יודעים שזה שחרית האחרונה של השנה, וזה מתאחד את כל השנה שלא התפללנו. תיקון, אדם את, יכול לתקן את כל הפעמים, על ידי שהוא בעזרת השם ברח יחמיר ויגיע ל לשחרית. עכשיו, יש פה דבר מאוד חזק. לוקחים אה, ערבה, רושמים עליה, על הערבה, את ארבע נהרות, אה, את ארבע, ארבע נהרות של חומש פרשית. חידקל, פרת, אה, פישון, ברור. ואת ארבע, ארבע הנערות הללו, רושמים אותם, וגיחון, ברור? חידק את פרת, גיחון פישון. רושמים אותם על הערבה ושמים אותה בקופה רושמת. הבנתם? למה זה נותן? זה נותן שפע לכל השנה. זה כבר עשרים ואר... כבר ירדנו לעשרים וארבע עכשיו, או עשרים ושלוש. משפט הבא, יש, יש עוד דבר אחד חזק. הרב אומר, בערב ערב, ערב ראש, ראש שנה יש עניין, כן? זה, זה לא טיפ, זה הנהגה נכונה, להסתפר לפני ראש, ראש שנה ולכוון לבטל הדינים, ככה מביא הזוהר הקדוש. דבר הבא. יש עניין גדול ביום שלישי הקרוב וביום ש רביעי בבוקר לעשות אה, התרת נדרים וקללות, ודווקא בתקופה הזאת היא מסוגלת הרבה יותר. למה זה, זה חשוב, אתם יודעים? אני, אני אומר לכם, בגלל, בגלל שאם אדם יש לו למשל, אם יש לאדם למשל איזו קבלה, איזה נדר, או חובה וכדומה, ויש לו איזה נדר באוויר, אין תפילתו מתקבלת 40 יום, אומר הזוהר. לכן צריך להשתדל לעשות התרת נדרים וקללות כבר לפני ראש שנה, כמנהג הספרדים גם. עכשיו, הלכה נוספת, אחים יקרים, יש פה דבר מאוד מאוד חשוב, לקחת עלינו גם כן, לקחת עלינו קבלה חדשה שלא ביצענו עד היום. והמשפט הבא, אחים יקרים, באותו יום, באותו יום, להשתדל גם כן, אה, להשתדל באותו יום גם כן להרבות מצוות צדקה. הבנתם, אחים יקרים? כמה שיותר מצוות צדקה בערב, בערב ראש שנה, זה יועיל לכם המון המון המון. המשפט הבא, אחים יקרים, להקשיב, כל משפט פה הוא חזק. הדבר הבא, אה... מי שפנוי ללכת לקברי צדיקים ביום ערב ראשונה, זה ענק. ואתם יודעים ששמים יד על הקבר, שמים יד שמאל על הקבר ומבקשים בקשות. ברור? תזכרו את זה. שם אלה ששמים אבן, אז גם גמרתם עם האבן, תורידו אותה. כלומר, גמרתם להתפלל על הקבר, תוציאו את האבן משם. המשפט הבא, יש עניין גדול שאישה תעשה הפרשת חלה. שישה תעשה הפרשת חלה. מתי? בערב ראש השנה. יש בזה עניין. הפרשת חלה על ידי אישה, זה מכפרת על עוונותיה. כך הבאתי פה בשם, בשם, בשם המורדכי. עוד דבר אחד יפה, מישהו רוצה בית של שנת אורה. אז להקפיד שיהיה הרבה אור בבית, הרבה אור, להדליק את הפלורסנטים בסלון, להדליק את הפלורסנטים בחוץ, שכדי שיהיה קל לאנשים להגיע. עכשיו, יש, יש עוד דבר אחד חזק, אחים יקרים, בכל ערב ראשונה, דוד צריך לקבל משהו חדש, קבלה חדשה. זה דברים שאני כתבתי, כן? וזה יגרום, יגרום לאדם להתעורר. עכשיו, אני לא אומר פה עכשיו טיפ, אומר פה הלכה חשובה. ערב ראש שנה, כדאי שיהיה לכם מוכן כל השש נרות של שמן זית עם, עם הפתיליות, להכניס את הפתילייה בתוך האבזם הזה, בתוך החור, איך קוראים לזה בעברית? בתוך החור של הפתילייה, תקח את הפתילייה, תכניס אותה בתוך החור. וכמובן, מישהו רצה לשמוע לקולי. האבטחה של הגמרא, זה לא אדיר מדבר, זה הגמרא. בסרט שבת, כי מדומם לכ"ג עמוד שני. אמר רב הונא, אמר רב הונא, כל הזעיר בנר של שבת, ואני חושב גם, גם של יום טוב, הב ילו בנים תלמידי חכמים. מה הכוונה זעיר בנרות של שבת? אתם יודעים מי זה אמר את זה? אמר את זה רב הונא, ורב הונא מסופר עליו שהוא הלך פעם אחת ליד, ליד בית של, של רב אחד שקוראים לו אבין, אבין זה השם שלו, הוא הלך על יד הבית שלו כל פעם, הוא היה נגר. והיה, והיה רואה שהוא מקפיד כל כך על מה? מקפיד על נרות שבת בשמן זית, על נרות של חגים בשמן זית, מהדר בשמן, מהדר בכל האביזרים היפים האלה. אני גם רכשתי לרעייתי מתנה, פעמותות יפהפיות. יפהפיות, למה? לכבוד שבת קודש, לכבוד המועדים. גם זה נותן אווירת זוגיות, ברוך השם, מצוינת, אבל עוד יותר מצוינת בין פרעות יוסף. הקשר מתקשר ברוחני. עכשיו, תראה איזה דבר חזק. מספר רב הונא, הוא המציא את הסגולה הזאת, שמי שיזוהר בנרות שבת וחגים, כן, בשמן זית ואושר הידורים, וגם להיטיב את הנרות, זה מצווה. יהיו לו בנים תלמידי חכמים. הוא מספר שהוא הלך בכוונה לבית של, של, של הנגר הזה, ורואה אותו מחמיר. אתה יודע איך נגמר הסיפור? הוא זכה לשני בנים אמוראיים גדולי עולם, אחד קוראים לו רב אידי ברבין, והשני, אני לא זוכר את השם שלו, שני אלה יצאו לו שני אמוראיים, ורב הונא אמר, אתם יודעים ממה הוא זכה? בזכות הסגולה הגדולה הזו שהקפיד על נרות של שבת ושל יום טוב, וכמובן גם של ראש שנה וכדומה, ויחמיר בזה. מה מברכים בהדלקת נרות? אשר קדשה לנו בצדותיו פסיק. וציוונו להדליק נר של יום טוב. לא אומרים של יום הזיכרון. לא אומרים של יום הזיכרון. לא להתבלבל. של יום טוב. עכשיו, יש פה עוד דבר חזק. תכינו לעצמכם את שש הנרות. שש נרות של שמן זית מוכנים, עם הפתיליה, כי יש קצת איסור בתקן כלי בזה, שיהיה מוכן. ושתיים, שלוש נרות נשמה. למה? כדי שנוכל להעביר מאש לאש. יש פה גם דין של מזוות עירוב תבשילין. כמובן שכבוד הרב אשכנזי מן הסתם ירחיב, ירחיב בזה, ואני לא רוצה חד ושלום לבלבל אתכם. אמרו שהדברים הם פשוטים, כן, פה. Uh, עוד דבר אחד חזק, שת, תראו איזה דבר, דבר חזק. מי שזוכה סגולה לאריכות ימים ולבנים זכרים ולהיכתב בספר חיים טובים וארוכים, זה לארח עניים הגונים בראש שנה. אין בעיה. אתה לא רוצה לארח? אין בעיה. כשאתה משתף את עצמך בערוץ הידברות, אתה משתף את עצמך בשטר שותפות של ערוץ הידברות, אתה מקיים בלי שתרצה. את מה שחז"ל אומרים, שהמארח עניים הגונים בראש שנה. הרי ערוץ הידברות עוזר לעניים, עוזר למי שאין לו. אבל יש לך פה הזדמנות, אתה מקבל את הטיפ של רבי אברהם חמוי, עליו השלום, שיזכה לאריכות ימים ולבנים זכרים ייכתב בספר חיים טובים וארוכים. עוד דבר אחד, אחים יקרים, אה, יש עניין להכניס אורחים. כן, זו סגולה, לא קשורה פה לערוץ הידברות. לא קשורה. אני גם מכניס כמעט 45-50 איש כמעט בראש שנה. אבל אתם יודעים באיזה חיוך, באיזה הערת פנים, באיזו אווירה טובה. לא בעצבים, אסור לכעוס בערב ראש שנה. אסור לכעוס בערב ראש שנה. ויהי מה, יעלו שמיים, ירדו תאומות, אתה לא כועס. גברת, את לא כועסת. צריכים להתפייס הרבה עם האישה לפני כן, לקנות לה מתנה, לשבח אותה לפני כולם, לרומם אותה. אתם יודעים איזה, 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 איזה ראש שנה יפה יהיה, בעזרת השם. עכשיו, עוד דבר אחד רציתי לגלות לכם פה. יש לפעמים אנשים קצת תאבדים בתוך העבודה, ובכביש, הם אנשים רעים. קורה. עם ישראל הוא לא רע, היצר הוא רע. ברור? לנו אין מעשים רעים. היצר הוא השולט. יש דבר אחד, לפי הקבלה, שכל השנה, ובפרט בראש שנה, בר, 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 לכוון. על כן יקבל לך השם על לראות מהרה בתפארת עוזיך. מהרה בתפארת עוזיך זה מסתיים בסופי תיבות, שם קדוש כה' תו. כה' תו. תרשמו, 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 אני לא יודע איזה מספר אתם עכשיו ב, ב, ברשימות, אני איבדתי את הקשר. אבל בכה' תו זה סופי תיבות, מהרה בתפארת עוזיך. למה, למה זה טוב, דוד יקירי, זה גורם שינצל האדם מאדם רע. אם אני מסתכל פה, על, על, פה, אז אני נמצא פה עם העניין של, של הסכין. עכשיו, שימו לב, עוד דבר אחד יפה לפר, לפרנסה. סכין אתם יכולים לקבל בחינם. אתה יודע, דוד, מי שמתקשר היום, הסכין תגיע עליו לפני ראש שנה. מי שהתקשר ביום, ביום רביעי, קשה לי, קשה לי להאמין שימצאו אנשים ב, ב, ביום רביעי, בשתיים בצהר נזכר הגאון להתקשר, החג או-טו-טו, כן, ב ב אני צריך את הסגין. מחילה, אתה מכשיל את, את ערוץ הדברות פה ב ב ב בחוסר אמינות. לכן אנחנו מדברים על זה היום, יום ראשון, סיכויים סבירים מאוד, שכבר זה יהיה אצלך אפילו תוך 24 שעות, נכון? המשלוחנים הם, הם, הם עובדים, הם לא, ב, הם לא בטינים, מסווגים את זה לפי ערים. תטלפן ותזכה. הוא אז, יכול לקבל גם זכויות של השליח על ידי כתב <laughs> שותפות. למה של השליח? כל הפעילות של הידברות, כולל, <laughs> השליח, כולל השליח שבדרך אליו. כולל השליח, בדיוק, יפה מאוד. גם השליח הזה, שהוא גובה כמה שקלים, יש לך בזה חלק. אבל קחו בחשבון שאנחנו, הטוניסאים, מכירים את הסגולה ש, של הפרנסה. של מה? פתיחת היכל של... של, של הפרנסה, מכיר את זה? צריך לרצה אשכנזים, יש את זה? של הפרנסה? אה, יפה. אתם יודעים שהרב פינטו מגלה שיש עניין לקרוא את גם מזמור לדוד, אדוני רוחי לו יחסר בנודש ירביצני בערב ראש השנה, כי מהמזמור הזה, כ"ג כ"ד זה עיקר הפרנסה. גם היום אתה יכול להגיד את זה, כ"ג כ"ד זה מביא כסף בשפע, גם עכשיו, מה מפריע לך? ייגמר השידור אצלי? עכשיו תקרא כ"ג, כ"ד, פעם, פעמיים, שלוש. זה מביא פרנסה טובה, זה, זה לא אולי. עכשיו, עוד דבר אחד חש, חשוב מאוד שתדעו את זה, אה, ל, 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 להזכירכם, ש, שבערב בערב ראש שנה, שאנחנו בעזרת השם ברוך, צריכים להשתדל להגיע מוקדם, להגיע מוקדם. להגיע מוקדם לבית הכנסת. למה? כי תפילת מנחה של יום הרביעי היא תפילת מנחה האחרונה של השנה, והכל הלך אחר החיתום. עם תפילת מנחה האחרונה הקדמתי קצת, באתי יותר מוקדם, באתי יותר מוקדם, זכיתי גם לקרוא פתיחת אליהו הנביא, ופתאום באת לבית הכנסת, ואתם יודעים, בבית הכנסת מפוצצים אנשים. מלא אנשים בבית הכנסת. באת לבית הכנסת, ראית, יו, יושבים לי בכיסא, יהודי אחד לא שומר תורה ומצוות, מגיע אליך עם קוקו יושב לך במקום. מה אתה מתכוון להרצות אותו רגע? תחייך לו, תחייך, לא קרה כלום. תחייך לו, תיתן לו אווירה טובה, ברוכים הבאים, תן לו סידור גם כן, תן לו מחזור. עכשיו, אתם יודעים שלנו הספרדים, אחרי הקידוש, אחרי... אחרי תפילת הערבית, שהיא גם תפילה מאוד חשובה, ויש בה גם כן סגולה לפרנסה, זה פתיחת האחד של הפרנסה. אז אה, מה עושים אחר כך? באים הביתה לעשות קידוש, נכון? עכשיו, בקידוש הזה שעושים, לפני שמטעלים את הקידוש, אומרים, יש אה, שתי תפילות יפהפיות יפה של מרנה בן ישחי, עליו השלום. שתי תפילות יפהפיות של מרנה בן ישחי, אומרים אותן, מתי? בערב ראש השנה, ביומיים הללו, ראשים שם הכל עם חרוזים. שנה זאת תהיה שנה טובה בזכות הבא ורבה, שנה זאת תהיה שנה פרנסה בזכות רבי חנינה בן דוסה. כל רב מוקשר ל ל לדבר הזה. ועוד דבר אחד, לפני שנשמע את ההמשך של הזה, יש גם ספקת ברכת המזון, עוד מילה שתיים. יש עוד דבר אחד חזק מאוד, וזה המשפט הבא. דרך אגב, איך אנחנו יודעים שהחלומות של הראש שלהם הם אמיתיים? כי גם, כי גם החלומות של פרעה, להבדיל, שהוא חלם, שבע פרות, שבע אה, שבע שיבולים וכולי, מתי היה החלום הזה? החלום הזה היה, שימו לב, החלום הזה היה בראש השנה. וראיתם, הוא, הוא, הוא התגשם. ראש השנה זה אחד הימים הגדולים שגם אפשר להיפקד בבנים זכרים, כי רבותינו אומרים בגמרא, שלוש נשים גדולות נפקדו. חנה, לפי הסדר הביולוגי, שרה, רחל וחנה. שרה נפקדה בראש שנה, רחל נפקדה בראש שנה, וממילא יוסף הצדיק נולד כנראה ככה גם בראש שנה. וחנה הנביאה נפקדה בראש שנה. יוסף לא נולד בראש שנה, רק אמו נפקדה, כי הרתה. ומה זה היום הרת עולם? אתם יודעים מה זה היום הרת עולם? היום 하, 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 העולם בהיריון לקראת, לקראת הלידה. עכשיו רציתי להוסיף לכם פה טיפ אחד חזק של, של הרב יוסף יאשיהו פינטו, שליטה, ומיד ניגש להמשך, יש פה עוד כמה דברים, איך זוכים לבנים זכרים דרך הראש שנה. יש פה דבר מאוד חזק, תזכרו ותעבירו את זה הלאה. אם אני אזכור אני אומר את זה פעמיים, ואלה שהם חברי הוואטסאפ, יכולים לראות את זה גם בעזרת השם שוב, שימו לב לכאן. יש עניין גדול, תרשמו, אני מקריא לכם באיטיות, יום שישי הקרוב לאחר תפילת מנחה, יום שישי הקרוב לאחר תפילת מנחה, בין מנחה לערבית של יום השישי הקרוב, יש עניין, גד... סוד נשגב בזה. סוד ועניין נשגבים בזה, לאכול ענבים ירוקים, ענבים ירוקים ביום השישי הקרוב בין מנחה לתפילת ערבית. מה הסוד? מה טמון? אני אומר לכם את לשון הרב פינטו, מה שאני זוכר מהלשון הזה, יש לנו סוד ועניין בזה. והאמינו לי שהרב פינטו יש לו אופי שמגלה... טפח ומכסה טפחיים, ואם הוא נתן לנו את הסוד הזה, הבה ננצל אותו ונוכל גם את, גם אשתך, גם אתה, גם אתם, גם בבית הכנסת. בשנה שעברה עשיתי את הסגולה הזו בבית הכנסת, ושאני מתפלל וחזן בראש השנה, <coughs> עשיתי להם את, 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 את הסגולה הזו. לא תאמינו מה קרה שם. אמרתי להם ב, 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 בשחרית, נא להביא במנחה. קצת, קצת ענבים, לא תאמינו, הגיעו לי עם ביקורים למנחה. כל אחד מביא שקית ניידון, יש, יש בה ענבים, ענבים, ענבים בצבע, בצבע, בצבע ירוק, יש בזה סגולה גדולה. לאכול, תזכור את זה. ענבים ירוקים בין מנחה. לערבית של יום השישי הקרוב. זה יוצא ערב שבת קודש. ואגב, יש פוסקים שאומרים, שני מקרא ואחד תרגום של האזינו, או ביום רביעי הקרוב, או בשבת קודש. למה ביום, למה לא ביום חמישי ושישי? כי אתה מכין מקודש, מ מ מ מראש שנה ל לשבת. אני עוד לא סיימתי את הטיפים, אבל דוד לא דיבר הרבה זמן. בכלל, יש חלומות גם, לא נעים. Uh, חלומות אני כבר לא יודע אם נספיק ערב היום, אבל uh, אתם כמובן יכולים להמשיך לשלוח את החלומות שלכם ל-0529-551592, ואנחנו כמובן uh, נזכיר לכם שוב את הכתב שותפות שאתם יכולים להיות חלק בכל הפעילות המבורכת שערוץ הידברות עושה. כל הדברי תורה שנאמרו פה בשעה האחרונה, אתם יכולים להיות שותפים בזה, וכל מעשה החסד, וכל... הדברים שערוץ ההידברות עשה בשנה האחרונה ויעשה בשנה אה, תשפ"ה הבאה עלינו לטובה, אתם יכולים להיות שותפים בכל אה, דבר ודבר, בכל מצווה, בכל חסד, בכל הצלת נפשות, אם זה מחלקת טימא ואם זה מחלקת תפילין, בכל דבר אתם יכולים אה, להיות שותפים בזה. אז אתם מחייגים ל-073-222-21212 ואתם יכולים לקבל כמובן את הסכין החדשה שעל פי הקבלה הזו סגולה לשפע ופרנסה טובה ועליה חרוטים כמובן שמות הקודש שגילה הרב חיים פוקס כמו שדיברנו מקודם והשנה באופן אדיר אתם יכולים גם להיות שותפים בהכנה וסיום של בניית ישיבת אבני נזר בביתר עילית הישיבה של מורנו, הרב זמיר כהן, מדובר במפעל רוחני עצום שישפיע על הדור הבא וכל מטר שאתם תיקחו על עצמכם, כמובן אתם תהיו שותפים כל לימוד, כל מצווה שתעשה בישיבה הזאת, אתם יכולים לקחת חלק ולהיות שותפים בזה לנצח, פשוט ככה. אז אתם מחייגים ל 07 32 22 זהו, כבוד הרב, נשאר לנו עוד עשר דקות אחרונות, יש לנו עוד להספיק ברכת המזון. הילולה, יש לנו את שרה עימנו בראש השנה, וביום ראשון הבא יש לנו את גדליה. כן, צום גדליה, בעזרת השם. אבל אז הזמן עובר מהר, ואני, האמת, עוד לא גמרתי שזה פה עוד שני דפים, שני עמודים הכי מקרים, ואני חייב להטיף עוד משהו. איך זוכים בדין? איך זוכים בדין? זה, אין ספק שכולם רוצים את זה. אני אומר לכם שני דברים. א', קבלה היום. מקבלים משהו היום. נכון, כולם מכירים את הדבר היפה הזה של... כולם מכירים את, את, את הדבר הנפלא של, של "לדוד אדוני הורים איש עימי מהירה כל יום". אמת, זה נכון. אבל, אבל, אבל יש דבר חזק שנקרא "כל המעביר על מידותיו מעבירין על כל פשעיו". ג, סגולה של חז"ל היא יותר תוקפנית מכל דבר אחר. ואגב, בראש שנה, כמו, אתם יודעים, אם, למשל, אדם רוצה, דוגמא, אה, אה, דבר מאוד חשוב. כן, אמרתי שבראש שנה, קדוש ברוך הוא קוצב לאדם כמה כסף יהיה לו. כמה, אם יהיה השנה, הריון או לא, אם תהיה רפואה. כל זה נקבע בראש שנה, אתם יודעים את זה? אז תבינו, כשאדם עכשיו, למשל, מטלפן ל-07, 3, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, ואתה נכנס... נכנס לכל המאגר הנפלא הזה, לחלק הנצחי של ערוץ הידברות, לחלק הנצחי, לעולם הנצח, כי כל חזרה בתשובה, כי כל יהודי שהניח תפילין זה שייך לך למעלה. אתם יודעים יודע, איזה דבר חזק יש פה? אני אגיד לכם אותו כרגע. אם אדם רוצה את הפרנסה הטובה, למשל, כן? אתה עזרת לערוץ הידברות, ערוץ הידברות אוטומטית מגיש לך דבר. דוגמה, אדם רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני זקוק למיליון שקל, בלי נדר, אני רוצה, הוא רוצה לתת מעשר כספים לערוץ הידברות, אלף שקלים. עכשיו, אם אתה תיגש לקדוש ברוך הוא ותאמר לו, ריבונו של עולם, אני רוצ... שלחנה לי מיליון שקל, בראש שנה הוא רוצה לבקש, ומותר לבקש סכומים בראש שנה, אתם יודעים את זה? בראש שנה אתה יכול לבקש סכום נקוב, נקוב, ריבונו של עולם, אני צריך שלושה מיליון שקלים דחוף, אני צריך דירה, רוצה לגמור חובות וכדומה. מותר או אסור? מותר. מותר לבקש רפואה? חופשי. אתה רוצה לבקש פרנסה? חופשי. רוצה זיכרון? השם מזכה אותנו זיכרון מסוים, אמן? חופשי. אתה רוצה ל ל ל ל כסף? חופשי. אתה רוצה זיווגים? חופשי. גם תחזור על הבקשה הזו, אפילו מאה פעמים, מאה פעמים מותר. אז איך אני יכול לבקש, למשל, מיליון שקל? איך אומרים מיליון בעברית, אתם יודעים? איך אומרים מיליון בעברית? אף אחד הוא לא יודע את זה. בשמיים לא מבינים מיליון. רוצים עברית, אתם יודעים איך אומרים מיליון שקל בעברית? ריבונו של עולם, שלחנו אלף, אלף אלפים שקלים. אלף אלפים שקלים, זה נקרא מיליון שקל בעברית. את, אם אתה רוצה שני, שני מיליון, שני אלפים שקלים, או שני אלפי שקלים, זה נקרא, זה, זה נקרא... שני מיליון. אלף אלפי שקלים זה מיליון. שני אלף אלפי שקלים זה שני מיליון, וכן על זו הדרך, ככה נוסח ששמעתי ממרן ראש הישיבה. אלף אלפים שקלים. אלף אלפים שקלים זה, זה, זה מיליון שקל. ואתה רוצה שניים? אלף אלפי אלף אלפים שקלים כפול שניים. ברור? עכשיו, עוד מילה אחת ש, שכדאי לעשות אותה. ב, בערב ראש שנה, יש עניין לקרוא בלילה וגם בלילה השני מסכת ראש שנה. כמה פרקים יש בה? ארבעה. כנגד י' כו' כה, יש ארבעה פרקים. קשה לך לקרוא את כל הארבעה? בלילה הראשון פרק אחד, ביום הראשון פרק אחד. בלילה השני פרק אחד, בלילה, ביום השני פרק אחד, כמה קיבלת? ארבעה פרקים בלבד. איזה שעה בעצם צריך יותר להיות מוכנים? זה להשתדל שלא לישון בכלל, עד, עד חצות. מי שיכול אחרי חצות להיות ער, כמוני, אשריך. אתה לא יכול להיות ער אחרי חצות, אז תשען אחרי חצות היום. אבל כדאי מאוד להשתדל למצות. הרבה יהלומים זרוקים ברצפה. הרבה יהלומים, רק תחטוף. עכשיו, עוד דבר אחד חזק, דוד, אני מצטער שהיום דיברתי הרבה, והחלומות ימתינו, אני מתנצל מאוד. אה, מי שזוכה להתפלל בכוונה. כן, שומעים? הרי אמרתי לכם שאדם יכול לצאת, לצאת זכאי בדין על ידי קבלה אחת היום, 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 לא מחר. שתיים על ידי טלפון ל-073, שתיים, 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 אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים. זה דבר שיביא לך מיליון אחוז זכאות בדין, בעזרת השם יתברך, בעזרת השם ישועתו. והדבר השלישי, אה, בה, הדבר, הדבר השלישי, כל המעביר על מידותיו, אמרתי את זה היום שלוש פעמים. אתה יודע, זו עבודה קשה, אני אומר לכם את האמת. לא לכעוס בראש שנה, או פוגעים, מישהו עקף אותך. אין דבר נשמע, עקף שלו, שיהיה לו למרות. השם רצה את זה, מה עכשיו תתבגע עם בורא עולם? למה הוא עקף? כמעט פגע בו. השם רצה את זה כדי שתהיה זהיר לאבא ולא תיגע בפלאפון, כי אתה לא שמת לב בכלל שמישהו רוצה לעקוף אותך. והכי בכירים וחשובים, שימו לב לפה, Notre יש פה דבר מאוד מאוד יפה. מי שנופלת עליו בכייה, יש לנו זמן, שתיים של דקות? אפשר, כן? אז מי שנופלת עליו בכייה בתפילות של ראשונה, סימן שהנשמה שלו הגודה ושלמה. כל זה מה שאני כתבתי. אתם יודעים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים, ארבע פעמים מופיעה המילה חיים. אתם יודעים מה זה אומר? חיים רשי... זה רמז שנכוון בהם, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מעוני, מעיוורון בר מינן, מצרעת או מעקרות, כי אלה ארבעה דברים שהם חשובים כמו מת. עוד דבר אחד חייב לקנפלסיום, אם למשל רוצים רוצים פרי בטן, אישה שרוצה פרי בטן, אז היא... היא קוראת, היא קונה שופר, אומר הבן אשחי, ונותנת את השופר לאחד, לבעל התוקע שהתקע בשופר שלה. עכשיו, האדם יגיד לאדיר, מה הקשר שופר? אז קודם כל תזכרו ששופר שין וב, פי, רש. כל <עוד> המילה, המילה, המילה המילה עקרה בעברית. חרי עין, איזה עוד בא? פי. חרי קוף, רש. חרי רש, שין. חרי ה... ו, מה קיבלתי? שופר. אתם יודעים כמה שופר בגימטריה? לא, לא תאמינו. פרו ורבו, פרו ורבו זה בגימטריה אישה, כן? פרו ורבו. ואנחנו נוהגים לאכול תפוח בדבש. דבש בגימטריה אישה. אתה לוקח את התפוח, שהוא בעצם רמז, תפוח זה אחד הפירות הכי קדושים שיש. למה יש בו יו"ד כו"ק? בתפוח יש יו"ד כו"ק. אתם שואלים, מדהים, איך הגענו ליוד כוווקה? איך הגענו ליוד כוווקה בתוך תפוח? הנה התשובה. יש בו, התפוח הוא קטן, זה יוד. חותכים אותו לשניים, מה ראית דוד? חמישה גרעינים, זה ה'. באמצע הגבעול, זה ו'. בצד שמאל עוד חמישה גרעינים, זה ה'. מה קיבלת? י"ו בתוך התפוח. ויאמר אדם אך פרי לצדיק, מי זה הפרי של הצדיקים? תפוח. אך מתחיל באלף, פרי מתחיל בפה, לצדיק זה למד, מה קיבלת? אפל! מה זה אפל ב באנגלית? תפוח. לכן בעזרת השם נתברך אחים יקרים, לא לעמוד מנגד. כל, כל מה ששמעתם עכשיו זה זכויות ענקיות, זכויות ענקיות של 07, 07, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2. 2. אלו דברים שבעזרת השם ברך יועילו לאדם. דוד יקירי, בבקשה. יישר כוח, כבוד הרב. כמובן, כל מה שנאמר פה, אם לא הספקתם לרשום לפניכם, אז אנחנו נעלה את זה כמובן בקבוצת חלום אדיר, ב-0529-951592, אתם מוזמנים להצטרף לשם, ושם נעלה את כל ה... סגולות והטיפים החשובים ליומיים של ראש השנה שבאים עלינו לטובה בסוף השבוע. וכמובן, אתם לא שוכחים מיד מיד אחרי התוכנית להרים את הטלפון, וכמו שהרב אמר, בשמחה ובחיוך, ולכוון הריני מקיים מצוות uh, מעשר, מצוות uh, זיכוי הרבים, מצוות עילוי uh, נשמה. הילוי נשמה. 073-2221212, אתם עושים כתב שותפות עם ערוץ הידברות, וכמובן כל הזכויות וכל הפעילויות של ערוץ הידברות, אתם שותפים, פשוט שותפים, ונוטלים חלק בכל הדבר הזה, וכמובן מקבלים את הסכין, כמו שאמרנו, עם שמות הקודש שכתובים עליו. כבוד הרב, אנחנו סיימנו. סיימנו, בעזרת השם. יש פעמים ברכת המזון אפילו, וואו. גם זה יעלה לקבוצה בעזרת השם. שיהיה לכולם שנה טובה. נעשה להם ברכה מסודרת. תיבה וחתימה טובה. שהרב יעשה זה משבח לכל המאזינים. כן, כן, ברור. שנה טובה, כי אנחנו כמעט טובה לכל הצופים. בזכות דברי התורה שלמד היום אצלנו, שם ברכת לכל הסופים, ולרעייתי לכל בניהם ותן לכל בניהם ותן לכל אימי. שנה טובה מבורכת, שנת... עלייה בתורה, שנה של עלייה בתורה, עלייה ביראת שמיים, במידות טובות, בזוריות טובה, שתברכו אתכם ברמתנו, ברפואת עולמי, ברצון שלא נהיה חולים כל ימי חיינו, שתברכו אתכם ברמתנו, בבנים זכרים, של קיימה ובעשירות מופלאה, ברצון שהשנה הבאה עלינו לטובה, ה' אלפים תשפ"ה, תעבור עליכם ברמתנו מוצלחת, מבורכת ומאושרת ומאושרת, פי עשרת אלפים מהקודמת, בעזרת השם, להגדיל תורה. תודה רבה דוד על כל השנה הנפלאה הזאת, תודה רבה לערוץ הדברות אלעד, שכל שבוע עושה את העבודה כל כך יפה, תבוכו מפי הדיון, אמן ואמן, אמן ואמן, יישר כוח, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה.